ערב טוב, השיעור לעילוי נשמעת שמואל בן סעיד. טוב, תודה רבה. אנחנו ניצבים כמה ימים לפני ראש השנה, יום הדין, ומי שמבין מה זה יום הדין, אז הוא בלחץ עכשיו, כיוון שאדם שיודע שיש לו משפט, ומי יודע מה יהיה שם, קשה מאוד לצפות, אז הוא מאוד לחוץ. כל מה שקרה לנו השנה, כולל מה שקרה אתמול, הרעידת אדמה הזאת במרוקו עם אלפי הרוגים, כל מה שקרה בעולם, כל השיטפונות, כל הצרות, כל הבעיות, כל זה נכתב בראש השנה שעבר. נשאר לנו עוד כמה ימים לראות מה עוד נכתב. זה יתברר לנו עד יום שישי בלילה. מה שנכתב, נדע כבר, אבל השאלה מה ייכתב? מי לחיים, מי למוות, מי למלחמות, מי לשלום, כל מה שכתוב שם, פרנסה טובה, לא פרנסה טובה, שידוך, לא שידוך, הכל בעצם נכתב שם. וכל מה שנכתב זה הכל מידה כנגד מידה. מה שבישלת זה מה שאתה אוכל. ככה זה ידוע ביהדות, יש כמה כללים. כלל ראשון, אין איסורים בלא עוון. אתה סובל, עשית עוונות. זה לא בסתם, אין סתם, כשבחור לא יושב ומסובב איזה רולטה ונפל עליך המספר. כל מה שקורה לך, מגירוד הכי קטן, מלאבד איזה מטבע קטן, מכל מיני דברים, מהקטנים ביותר עד הגדולים ביותר, בעצם אתה כתבת לעצמך. זה שאומרים, השם צילך על יד ימיניך, השם זה כמו הצל שלך. מה שאתה עושה זה מה שהוא מגיב. הצל שלך עושה בדיוק מה שאתה עושה. לכן, יש הרבה אנשים שמתלוננים למה השם עושה לי ככה, ולמה ככה, ולמה ככה, וזה טיפשות. כי כבר אמר החכם באדם, שלמה המלך, איוול את אדם, תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. אדם עושה את כל השטויות שבעולם, אחר כך שהוא מתחיל לקבל סתירות, והדברים קצת לא מסתדרים לו כמו שהוא חשב, על מי הוא כועס? על השם. הוא כל מיני חוס על עצמו, שהביא את זה על עצמו, הוא מצא את מי להאשים. ככה זה רוב בני האדם. בודדים הם האנשים שיש להם אמונה, ביטחון, שהם יודעים שאין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אין אצל הקדוש ברוך הוא שום עיוות בדין, זה לא בית משפט תל אביב פה. או בית משפט, אני יודע, בבג"ץ, ששם תלוי מי מגיע. אם מגיע מישהו מאנשי שלומם של הערב רב, מכבדים אותו מאוד. ואם מגיע מישהו מאנשי שלומנו, רוצים לשחוט אותו. אצל הקדוש ברוך הוא אין אפליות. כל בן אדם ובן אדם, כולם עוברים לפניו כבני מרון, ככה כתוב. כמו שמעבירים את הכבשים ומסמנים כל אחד, כל עשירי, 10, 20, 30, שהם למעשר כביכול. אז כל אדם ואדם עובר לפניו, אפילו גויים, אפילו בעלי חיים נגזר עליהם מי יחיה, מי לא, מי ישחט, מי ימשוך עוד שנה. כל זה הולך להיקבע בין יום שישי בלילה עד יום ראשון בלילה. היום נסעתי אחרי צהריים לדבר בכלא אשל ליד באר שבע. זה, הבנתי שזה אחד מהבתי סוהר הרציניים פה. אנשים יושבים שם עד המשפט, עד שמסתיים המשפט שלהם, שזה יכול לקחת 3-4 שנים, הבנתי. ובסוף מחליטים איפה הם ילכו, שיש שם אנשים שמחכים למאסר עולם. על עבירות רציניות, אם הם יצאו אשמים בדין, אז הם יושבים שם עכשיו, צריכים להבין מה זה להיות בבית האסורים, זה לא פשוט. אין לך חופש, אתה רחוק מהעולם, המשפחה, אין לך כלום, לא טלפון, ביקורים פה ושם, ועכשיו אתה לא יודע מה יהיה איתך. האי ודאות הזאת, האי ודאות, השנה, שנתיים, שלוש, אתה יושב וממתין ולא יודע מה יהיה, זה אחד מהעונשים הכי קשים שיש. הגמרא אומרת, אין שמחה כהתרת הספקות. הגמרא לא אמרה, אין שמחה שהספק יתברר לטובה.
הגמרא לא אמרה ככה, אמרה כהתרת הספקות. זאת אומרת שהספק יתברר, לטוב או לרע. העיקר יתברר. מה הפירוש? דוגמה, אתה סוכן נדלן. עבדת כמה חודשים על איזו עסקה עם איזה עשיר שיקנה איזה בניין. זה יכול לסדר אותך לכמה שנים, העסקה הזאת. אבל העניין נמשך לנצח. הבנק, תביא עוד זה, תביא ככה, תביא שם, רגע, אנחנו נבדוק, נחזור אליך עוד שבוע, פתאום בא איזה חג. זה נמשך ונמשך ונמשך. אחרי זה סוף סוף כבר שהצלחת לאשר את המשכנתא והכל, מתחיל הקליינט לעשות בעיות. תשמע, אני לא בטוח, אולי אני לא כל כך אוהב את הבניין, אשתי, אחי, כל מיני סיפורים. מושך אותך שנה ואתה זקוק לעסקה הזאת מאוד. והאי ודאות הזאת של השנה הזאת הורג אותך. הורג אותך. ואז מה? בסוף הוא אומר, טוב, תשמע, אני מצטער, החלטנו לא לקנות את הבניין. מכה רצינית, אבל יש לך הקלה. יום יומיים אתה אוכל את הלב וירד ממך הלחץ הזה, הלחץ הנפשי של של הספק, יהיה או לא יהיה, יהיה או לא יהיה, כל יום יהיה לא יהיה, עוד טלפון, עוד זה, מה הוא השאיר, איזה הודעה, מתח. בסופו של דבר אתה אומר, אתה יודע מה, שילך כבר, העיקר שכבר לפחות אני מבין שאין לי מה לבזבז יותר זמן עליהם. התרת הספק זה דבר גדול בחיים, כי בלי זה אתה כל הזמן בלחץ נפשי. ואלה המסכנים שם, האסירים, אף אחד לא יודע מה יהיה איתו. או שיצא איזה חף מפשע, או שיתנו לו איזה עונש קל, או שיחמירו אותו, מי יודע מתי הוא יראה אור יום. בקיצור, רבותיי, כל פעם שהלכתי לדבר לאסירים, אלה היו הדרשות הכי טובות שלי ב-28 שנים. עם כמות ההצלחה הכי גדולה. כמעט 100% הצלחה. בדרשה רגילה אני בא מדבר דוגמה, יש שם 50 אנשים, כל אחד והעבירות שלו, דוגמה. בסוף הערב, מקסימום, בוא נגיד, 10 מהם הולכים להתחזק חזק. ועוד כמה קצת השתנו קצת לטובה, והשאר כאילו לא קרה כלום, חוזרים לסורם. שמו, נכנס מפה, יצא משם. אבל כשאתה בא לאסירים השבורים שם, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. אז הם עכשיו כלי קיבול שאין דוגמתו. באתי לשם, הרב אמר לי, הרב של הכלא, אני לא יודע כמה זמן תוכל לדבר, אל תשכח, זה לא אנשים שיש להם יכולת לשבת הרבה זמן ולהקשיב. תראה, לפי הקהל, דיברתי שם כמעט שעתיים, היו הרבה אסירים שם. לא ראיתם ממכם כזה דבר, איך הם התחזקו בצורה כזאת. שסיימתי את הדרשה, אמרתי, יש שאלות? עשרות, עשרות רבות, ישבו ככה באלם. איזה דקה, אף אחד לא דיבר מילה. אף אחד אין לו שום שאלה, אתם באלם? אפילו על זה לא ענו, ככה היו עמומים. אמרתי, טוב מאוד, ברוך השם, אתם באלם, יהיה רצון שמפה אתם רק תעלו מעלה מעלה. ואחר כך היית צריך לראות איך הם עמדו בשני טורים, טור אחד מימין, טור אחד משמאל, לא נתנו לי ללכת. נשקים לי את היד, תופסים אותי, כבוד הרב, תודה, חיזקת אותנו. למה? נתתי להם תקווה. הסברתי להם שהם כל האיסורים שיש להם בבית המאסר הוא כעין וכאפס למה שמחכה לנו בעולם הבא. ולכן, עם כל הצער והכאב שלהם, הם צריכים להתמקד בדבר הרבה יותר קריטי מהמשפט הספציפי הזה שיש להם. מה זה? משפט בשמיים. אם נגיע לשמיים לא מוכנים, נאכל אותה בגדול, לנצח נצחים. אתם יודעים מה פירוש הפסוק ונכרתה הנפש ההיא מהמאה? שמדברים על מחלל שבת, מחלל שבת מות יומת. מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא, אומר הרמב״ם. מה זה הכפל הזה בתורה? מות, יומת. כבר אי אפשר להעמית אותו פעמיים. עימתת אותו. מי שמת פעם אחד, אפשר להעמית אותו שוב? יומת זה בעתיד, שיגיע לעולם הבא והוא יראה שהוא הפסיד את החלק שלו לעולם הבא, לחילולי שבת שלו, הוא יערוק את עצמו לנצח נצחים. זה לא צחוק. שהם לא מבינים, הם יודעים מה זה שבת, בעד מיליארד דולר לא הם חללים. בעד מיליארד דולר. אתם יודעים, יש מדינה אחת בכל העולם, הרי כמעט, היהודים כמעט גרו בכל המדינות בעולם, אין כמעט מדינה שלא היה שם יהודים. בכל המדינות היהודים לאט לאט פרקו עול, במיוחד במדינות האירופאיות, בארצות הברית, שם הרבה נהיו כמו גויים, התבוללו, התחתנו עם גויים, מתנהגים כמו גויים, הילדים שלהם יש להם שמות של גויים. במדינות ערב פחות היה.
פחות התבוללות, פחות נישואי תערובת. למשל בסוריה כמעט כולם היו דתיים, היו כמה מקרים בודדים, טוניסיה, זה, אפילו מרוקו, שזה קצת יותר מודרני, פחות התבוללות, פחות ירידה מן הדת, כמו נגיד בארצות אירופה. אבל יש מדינה אחת שמעולם לא היה שם יהודי אחד שחילל שבת, מעולם, במשך 2600 שנה, מאז שהגיעו לשם יהודים, ועד לרגע זה, אף פעם לא היה שם יהודי אחד מחלל שבת. מי זה? איזה מדינה זאת? מי יודע? תימן. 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 יש פה הרבה תימנים, אני מבין הלילה. תימנים, תימנים, כן. אז עכשיו, התימנים בתימן נשארו נאמנים לבורא עולם בכל מצב. ולא היה שם כזה דבר, תימני שיוכל שרצים, תימני שיוכל חזיר, תימני שיחלל שבת, שיוכל בכיפור או שיוכל חמץ בפסח, לא היה מעולם כזה דבר. כולם היו אנשים טובים, פשוטים, ענבים, אנשי עבודה, אנשי תורה. לא היה את כל מה שהיום, שהביאו אותם לארץ, את התימנים, ערבד הקסמים וכל מה שקרה, הנה שלוש דורות מאז, 80% מהתימנים עזבו לגמרי את הקדוש ברוך הוא. חלק מהם כבר עברו ניתוחים לשינוי מין, חלק מהם צועדים במצעדי תועבה. אנשים שהסבא שלהם היה מורי קדוש בתימן, הבטו להם את הראש, הרגו אותם, רצחו להם פה את הנשמה, ובתי הסוהר מלאים היום בתימנים, ארוכאים, עיראקים, פרסים, כל מיני סורים, כאלה שבמדינות שלהם, מי ידע מה זה בצוהר, מי חלם על הדברים האלה. הגיעו לכאן, כפו עליהם את החילוניות, והורידו אותם מן הדרך. אבל נשארו גם תימנים שנשארו, הולכים במורשת אבותם. אבל רק להראות לכם מה קרה פה תוך שתי דורות. תוך שתי דורות מה קרה פה. בתימן מי חלם כזה דבר? אתם יודעים, עוד מעט יהיה סוכות שאתם הולכים לקנות אתרוג, רק אתרוג תימני כדאי לקנות. רק תימני, אף אתרוג אחר לא כדאי לקנות. אפילו שמביאים לך מכתבים והסכמות והמלצות מגדולים ומה שאתה רק רוצה. אני אומר לכם מניסיון, כל האתרוגים בעולם רובם הם לימונים. מורכבים עם לימון. אני אחרי סוכות פותח בישיבה את כל האתרוגים של כל הציבור, והרוב שלהם לימונים. הרכיבו אותם עם לימונים. למה? לגדל לימון הרבה יותר קל מלגדל אתרוג. אתרוג צריך לעטוף כל אחד ואחד, שלא יפגעו בו עלים, זה עושה עליו כתמים, הוא צריך פי כמה וכמה מים. זה הרבה יותר קשה לגדל אתרוגים. עכשיו יש לך 100, 200, 300 עצים, לטפל בכל אחד, זה פי 10 יותר קשה מייצא לימונים. לימונים שום דבר, מים ונגמר. אין כלום מה לעשות. אז מה הם עושים? מרכיבים את זה עם לימון, זה נראה עם צורה של אתרוג, אבל זה בעצם מורכב עם לימון וזה פסול. ברכה לבטלה. אבל יש רק אתרוג אחד שמעולם לא מצאתי אותו לימון. זה התימני. כמה שפתחתי עשרות רבות של אתרוגים תימנים, כולם אתרוגים. למה? שאלתם את עצמכם למה? פשוט מאוד. בכל המדינות האקדמיה התפתחה. המדענים, האוניברסיטאות, כל הדברים האלה. ככל שהיה יותר קדמה אקדמית, ככה בעטו יותר בקדוש ברוך הוא ובתורה. כמה שיותר הלכו לאוניברסיטאות, האוניברסיטאות תפקידם להסיט את הציבור לשנוא את השם. לשנוא דתיים, לשנוא רבנים, לזלזל בדת, להגיד שהמדע הוא נאור והדתיים הם חשוכים. מכירים את זה, כולם יודעים על מה אני מדבר. זה לא רק בארץ, זה בכל העולם. וזה לא רק נגד הדת היהודית, זה נגד האסלאם גם ונגד כל מיני דתות. זה ידוע, האקדמיה הכריזה מלחמה על הדת. זה כבר 500 שנה, זה לא מהיום. אבל בתימן אף יהודי לא הלך לאקדמיה. כולם למדו אצל המורי, ולא היה שום הווה אמינה לאף יהודי לשלוח את הילדים שלו לאוניברסיטה של גויים. בכל המדינות שלחו, בתימן אף אחד לא שלח. לכן החקלאים בתימן הם כל כך פרימיטיביים מבחינה אקדמית, שהם לא ידעו להרכיב את רוג עם לימון. לכן הם לא זייפו שום דבר, כי הם לא ידעו. ולכן כל האתרוגים של התימנים נשארו אורגינליים אתרוגים. ובכל שאר העולם שידעו את הטכניקה,
כולם זייפו. מציאות מדהימה. רואים פה רבותיי שהרבה מהאנשים עושים דברים, חושבים שזה טוב, בסופו של דבר הם הורסים לילדים שלהם את העתיד, את החיים. אז בתורה כתוב אין איסורים בלא אבון ואין איסורים סתם. זה לא מחליטים עכשיו סתם לתת לך איזה סתירה או שתאבד כסף או שיגנבו לך את האוטו או שלא תמצא שידוך, זה לא סתם. אלא מה כתוב? כל האיסורים הם מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה. מה הפירוש? מידה כנגד מידה. בדבר שחטאת, בזה מקים אותך. צחקת על מישהו, יצחקו עליך. השפלת מישהו, ישפילו אותך. גנבת למישהו, יגנבו לך. הרסת למישהו שידוך, יהרסו לילד שלך את השידוך. כל דבר ודבר, הכל מחושב על חוט השערה, רק מה? לפעמים לוקח 20 שנה, עד שהקדוש ברוך הוא מגיב. עשית למישהו משהו שהיית בן 20, אתה חוטף את המכה שלך שאתה בן 50, 30 שנה לאחר מכן. אתה אפילו לא זוכר. אתה לא זוכר אפילו. אתה אומר, אבל לפי גודל העונש ולפי צורת העונש, ככה אתה יכול להבין על מה השם כועס עליך. הבנתם? בדור של הארי הקדוש, בן אדם היה בא אליו, אומר לו, יש לי כאבים פה ופה ופה, מיד אומר לו, חטאת בכך וכך וכך. כל איבר וגיד בגוף האדם, הוא ידע לאיזה מצווה זה שייך, כי הרי יש רמח איברים ושסה גידים. 248 איברים, 365 גידים, כנגד כל איבר בגוף האדם, יש מצווה בתורה. כל מצווה מתחברת לאיבר. וכל איסור מתחבר לגיד. השנשמה נשלפת מהגוף, אומר הארי הקדוש, יש לה 613 חלקים, זה כמו פאזל. כל מצווה שהוא שמר, הפאזל, החתיכה בפאזל נמצאת. מצוות שהוא לא שמר, לא היה חלש בהם, או שחילל, או שעשה עבירות, חסרים חלקים מהפאזל. כמה שאדם היה יותר ירא שמיים ויותר שומר מצוות, ככה התמונה יותר מושלמת. כמה שהיה יותר חילוני, יותר אתאיסט, יותר אנטי, בכוונה לא רצה לעשות כלום, הפאזל שלו ריק. אין שם כלום, מלבד ברית מילה אולי, או משהו, מזוזה. זהו, 2-3 חתיכות בפאזל יש לו, וזהו. הפאזל שלו ריק. עוד לפני שמתחיל המשפט בשמיים, כבר הוא מבין כמה חמור מצבו. ואתם יודעים, שאדם נפטר, הרי מה קורה? בשנייה שהוא נפטר, בין בו שוכב במיטה, בין בזה תאונה, בין בזה התקף לב, בין כל מיני. בשנייה שהוא נפטר, הנשמה נשלפת מהגוף. הכאב הפיזי שהיה נגיד 5-10 שניות, 20 שניות, נגיד תאונה, הוא חטף מכה, בום, כאבים, בגב, בראש, חטף חבטה. זה כמה שניות של כאב נורא. לא צריך לספר לכם, זה ממש כמו סקילה, בום. אבל תוך כמה זמן הכאב מפסיק? תוך כמה שניות. כי הנשמה נשלפת מהגוף, אז מערכת העצבים מיד מפסיקה לעבוד. והנשמה אין לה כאבים. אבל מה קורה? הנשמה נכנסת לבהלה ענקית. במיוחד שזה מוות פתאומי, לא עלינו. בהלה ענקית. מיד קופצים עליך 500 דברים שאתה באמצע. יו, אני באמצע לבנות בניין, אני באמצע שיפוצים, אני בדיוק קונה את החנות, נתתי מקדמה על דירה, אני בדיוק לקחתי על עצמי פרויקט, אני בדיוק עובר דירה, כל אחד והסיפור שלו. אני עומד להתחתן. ואז הוא בלחץ עצום, הוא פתאום מבין, הגוף פה מפורק, הוא מרחף מעל הגופה, הוא רואה את האנשים באים, אמבולנס, משטרה, רואה את המשפחה צועקים, בוכים, כל הסיפור. רואה את הלוויה, ניצב שם ורואה את הכל. במשך 7 ימים הוא עדיין קשור לעולם ורואה כל מה שקורה. לכן יושבים 7 כדי להפיס את דעתו, כי הוא סובל כל כך עכשיו. שני דברים הנשמה מאוד סובלת מהם. בכניסתה לגוף, כוונה ירידה לעולם, וביציאתה מן הגוף. כשהיא נכנסת לגוף, היא בלחץ נוראי, לרדת שוב לעולם, לעוד גלגול, עוד 70-80 שנה. נורא והיום, כי הנשמה לא רוצה לחזור לעולם. עכשיו שהיא כבר בתוך הגוף, קשה עליה מאוד הפרידה מן הגוף.
ואיכשהו נשלף, דבר ראשון, לא אמרתי שלום לאישה, לא אמרתי שלום לילדים, יש לי כספים מוחבאים בכל מיני בנקים, אני יודע מה, בחוץ לארץ, בדיוק עשיתי איזה עסקה, עוד לא סיפרתי לאישה, כל אחד והבעלה שלו. ואז, אפילו למשל, יש אדם, מישהו חייב לו הרבה כסף, ובעוד כמה ימים הוא צריך להפקיד את הצ'ק. אז מיד הוא אומר, וואי, מי עכשיו יפקיד את הצ'ק? הצ'ק במשרד, אף אחד לא ידע על הצ'ק הזה, הילדים שלי צריכים לקבל את זה, הם לא ידעו, לא הספקתי להודיע להם. בקיצור, רבותיי, אין אחד מאיתנו, ביום שיגיע זמננו אחרי 120, שלא יהיה בבעלה גדולה מאוד. אבל, בזמן קצר מאוד, הבעלה הזאת תהפך לבעלה הרבה יותר גדולה. כי כל הבעלה הראשונה, הראשונית, היא תהיה רק על העולם הזה. על האוטו, על הבית, על הילדים, על האישה, זה דברים של העולם הזה. ברגע שיכריזו את שמו בבית דין של מעלה, והוא ישמע, כמו היה זה עבריין אחד לשעבר, ברוך השם חזר בתשובה, קראו לו אבי חג'אני. שמעתם עליו? לפני 30 שנה, אבי חג'אני עשה קלטת על מה שקרה לו. הוא היה עבריין בפרדיסקת שם, יום אחד הוא גר אצל ההורים שלו, קומה ראשונה. הוא נכנס לבניין, מישהו חיכה לו בחדר מדרגות, תקע לו סכין מטבח ככה רצינית, בדיוק באמצע הלב. סכין תקועה בלב וברח. הרוצח ברח. אבי חג'אני הזה נתן צעקה, אבא! למי הוא יצעק? אבא שלו, קומה ראשונה. אבא שלו שמע מתוך הסלון את הצעקה, פתח את הדלת, צועק לאחיו, בוא תראה מה עשו לאבי. מהר לקחו אותו, בינתיים הוא מת כבר. אין לו נופק, אין לו אבי, נתנים לו סתירות, התעורר, שום דבר. לוקחים אותו עכשיו מפרדס קץ לבית חולים בלינסון. נוסעים לשם, מגיעים לבית חולים, בדיוק איזה רופא לב היה בדיוק ביציאה החוצה. ראה את הסכין בלב ככה וזה, מיד הבין שזה מקרה לב, חזרה לבית חולים, וניתוח, בינתיים האבי הזה מת 45 דקות. ידוע שמי שמת 5 דקות, בין 5 ל-6 דקות, אפילו אם הוא יחזור לחיים, מה שנקרא מוות קליני, ימחק לו הזיכרון, הוא יהיה משותק, יהיה לו הרבה בעיות, כי המוח נפגע, אין מה לעשות. אבל האבי חג'אני הזה היה 45 דקות מת בקירור כבר, והתעורר. אחרי 45 דקות והתעורר נורמלי, בלי פגיעה מוחית, נס גלוי. ואז הוא סיפר את המשפט שלו בשמיים. אומר, הנשמה שלי עלתה לשמיים, היה חילוני לגמרי, עבריין. אומר, איך שנכנסתי לבית דין, אין קירות, אין סוף, אתה לא רואה את הסוף. הכל שם לבן, מפחיד, יושבים דיינים. פתאום אני שומע, אברהם, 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 ככה. אקו כזה. אומר, בחיים שלי אף אחד לא קרא לי אברהם. כולם קראו לי אבי, ובבית ספר המורים קראו לי אברהם, אבל לא אברהם. זו פעם ראשונה שמישהו קרא לי אברהם, הוא אומר. אז נכנס לבעלה רצינית. ואז הוא מספר איך הראו לו את כל החיים שלו וכל מה שהיה, והוא בכה וצעק, אני מבטיח, אני אחזור בתשובה, ונתנו לו צ'אנס. כמעט כל האנשים שבוכים וצועקים, תנו לי צ'אנס לחזור, לא נותנים להם צ'אנס. אחד ממאה אלף נותנים לו צ'אנס. למה? זה רק בורא עולם יודע למה. אולי זכות אבות, לא יודע מה. אבל יש אנשים שהגיעו לבית דין של מעלה, ותוך כמה דקות חזרו לחיים. ומספרים מה עבר עליהם. אבל מי יכול לקחת את הסיכון הזה שיתנו לנו צ'אנס לחזור, אם אחד ממאה אלף בקושי חוזר? רוב האנשים שהם כבר שם, אין חזרה. עכשיו צריכים לעבור על כל החיים, כמו שכתוב עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. המעשים שלך נכתבים ומוקלטים לא בשביל היופי. הסיבה שזה נכתב ומוקלט, בגלל שיום אחד אתה צריך לתת על הכל דין וחשבון. לטוב ולרע, גם עשית מעשים טובים, ידברו על המעשים הטובים שעשית ויחליטו מה צריכים לתת לך על זה. אבל אם יש חילולי שבת, ניוף, כל מיני תועבות למיניהם שהתורה מזהירה,
אז הבן אדם הוא בצרה גדולה. עכשיו תשמעו טוב, מתוך התרי"ג מצוות 36 מהם הם קטלניות, קריטיות ביותר, יותר מהשאר. מה מיוחד ב-36 האלה? אלה 36 עבירות שהתורה נתנה עליהם עונש קרת, שכתוב ליד העבירה הזאת, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, ונחרטו הנפשות האלה מישראל. 36 פעמים על 36 עבירות בורא עולם כתב שמי שיעשה את הדבר הזה, שיפטר מן העולם, הוא קורט את נשמתו לעד ולעולמי עולמים. ככה הרמב״ם כותב, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים, לדיראון עולם. זה נורא והיום, איך לא נתעורר מכזה דבר? מי האמיץ הזה שיקח כזה סיכון בשביל כמה שטויות שהוא עושה בשבת, נוסע באוטו לסופרמרקט, לא יודע לאן, לאיזה משחק מטופש, על דבר כזה תפסיד את הכל? כמובן שזה מחוסר ידע, מבורות. אנשים, על מה מחללים שבת? אם באמת תראה מה הם עושים בשבתות, שום דבר לא מצדיק. מה מצדיק? ללכת לשקף בחוף הים, זה מצדיק? ללכת לראות איזה 10 רצים אחרי חתיכת סמרטוט ובועטים אותו לרשת, זה מצדיק? לאבד את העולם הבא בשביל זה? ללכת לבקר חברים, זה מצדיק? לשבת באיזה מסעדה ואיזה בית קפה, זה מצדיק? כל מה שתראה, תראה ששום דבר לא מצדיק מה שאנשים עושים בשבתות, שום דבר לא מצדיק את את העבדה הזאת שאדם יאבד, לא עלינו. ואז ממילא הרמב״ם עכשיו אומר, מי שרוצה לחזור בתשובה, בסדר, הוא בא לדרשה, שמע איזה דיסק, התעורר, התחיל לעשות חשבון נפש, אומר, תשמע, לא מתאים, אני דרדרתי יותר מדי, פעם הייתי יותר דתי, פעם הייתי מסורתי, אבא שלי הדתי, סבא שלי המורי, מה נהיה ממני? אומר, אתה יודע מה? הגיע הזמן להתעורר, בהדרגה, נתחיל להשתפר. ואז מה? ואז מה? הוא עכשיו רוצה לתקן את כל העבירות שלו. יש עבירות שקל לתקן. מצוות עשה שלא עשית, אתה מקבל על עצמך מהיום ועלה לעשות, אתה מתחרט שלא עשית, מתבייש, מתוודה, יום כיפור, נמחל. איך הרמב״ם כותב? לא זז משם עד שלא נמחל. אבל יש עבירות שקשה לתקן. גם אחרי שקיבלת על עצמך לא לחזור לעבירות האלה, גם אחרי שביקשת מחילה, גם אחרי שעשית וידועים, אשמנו, בגדנו, גזלנו, כל הוידועים שיש בתפילות, גם אחרי יום כיפור שעבר, לא נמחל עדיין. כל אותם 36 עבירות של קראת, כתוב שחייבים לקבל עליהם איסורים. יש פסוקים בתורה שאומרים שעל האיסורי קראת האלה, כדי שהם יתבטלו, צריך לקבל עליהם איסורים. ואז רבותיי, חזק וברוך, ואז מה? אחרי שבנה מקבל איסורים, נמחל לו על העוונות. איזה איסורים יש להם? איסורי קראת, חילול שבת, כתוב ונחרטה הנפש ההיא, עבודה זרה, אכילת חמץ בפסח, גילוי העריות עם הקרובים, הומוסקסואליות, משכב עם בהמות. קיצור, יש רשימה של 36, אוכל ביום כיפור, אוכל חלב, כל מיני דברים כאלה, התורה מדברת עליהם, של אדם אחד שחי עם אשתו בלי מקווה, כל פעם שהוא איתה זה איסור קראת, גם לו וגם לה. וממילא, הרי כתוב שכתוב, ערוות אמך לא תגלה. אתה לא יכול לגעת באמא שלך אינטימית, ברור, זה כל טמבל מבין. מה, צריכים תורה בשביל זה? תתפלו, צריכים תורה בשביל זה. יש מיליוני אנשים היום בעולם שעושים את העבירות האלה, מיליונים, וגם לצערי ביניהם יהודים גם. יש סינים וערבים, משכבים עם בהמות ועם בני אדם הקרובים ואח ואחות וגילויי עריות ומשכבי זכר, במיליארדים יש בעולם הזה. העולם הזה נהיה מאוד מאוד בעייתי ומתונף. והתורה כבר נהיה לכל הדורות, היא לא רק לדור של משה רבנו. הדור של משה רבנו, אף אחד לא היה הולך במדבר ועושה מעשה עם בהמה או עם אחותו, כן? אבל היום אתם רואים בעולם מה קורה. וקיצור רבותיי, האיסורים האלה שכתוב עליהם ונחרטה הנפש ההיא, אותו דבר אשת איש. אדם הלך עם אישה נשואה, שייכת לאיש אחר, מספיק שפעם אחת שכב איתה מלא, פעם
פעם אחת, לשנייה אפילו, והתחרט, אבל הייתה, היה ממש מעשה, נגמר, שניהם נחרטים לעד ולעולמי עולמים. דברים נוראים זה, ואנשים לא יודעים את זה פה. לא יודעים, יש לה ידידים, יש לה זה, בעלה נסע, כל מיני שטויות כאלה שאתה קורא פה לאנשים, מהבורות, הם מכינים לעצמם צער נוראי בעולם הבא. אבל אי ידיעת החוק אינה פותרת מן העונש לצערנו הרב. אז הרמב״ם אומר על היסורי קראת האלה חייבים לקבל איסורים, אבל יש עצה טובה. במקום לקבל מחלות והפסדי ממון וצרות ודיכאונות ובעיות עם הילדים ומה לא, אתה יכול להמיר את האיסורים בחסד, בעמל התורה, בלקום מוקדם לתפילות, שקשה, חורף, לצאת מהמיטה, שש בבוקר, יכולת ללכת 8, 8:30, יש מניינים, אבל אתה אומר, אני מוסר נפש עבור הקדוש ברוך הוא, אני אקום מוקדם, בשבת הבא מוקדם, שצריכים עכשיו מתנדבים, אתה רץ, מתנדב, אני יודע מה, תומכי שבת, מביא אוכל עם האוטו שלך למשפחות של עניים, כל מיני דברים, יתומים, אלמנות, עוזר בכספים, תורם, מסייע לישיבה, לאברכים, כל זה איסורים, כי הרי הכסף שאתה נותן, הזעת להרוויח אותו לא מעט, ועכשיו אתה בא ונותן אותו לאנשים זרים, רק בגלל שהם בני תורה, זה ממיר לך את כל האיסורים, קודם כבל מחלות וצרות ובעיות, הקדוש ברוך הוא לוקח את הזיעה שאתה מזיע על המצוות ומחשיב את זה במקום האיסורים שאתה צריך לקבל על האיסורי כרת. ויש עבירה אחת, אפילו איסורים לא מוחקים. אין לה, לעבירה הזאת, מחיקה. עד יום המוות. ביום המוות, אם עשית את כל התשובה הנצרכת, זה נמחק. ואם לא, אתה בצרות גדולות מאוד. זה נקרא חילול השם. מה זה חילול השם? שביישת את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אנשים ראו אותך עם כיפה, או ראו אותך יהודי, לא משנה. ועשית דברים לא טובים, וירקת על הרצפה, וקיללת, וחתכת אנשים בכביש, וגנבת, ולווית ולא שילמת, ואתה עושה רעש לשכנים, אתה מצייר אותם, וכל מיני דברים, אתה רב עם אשתך ברחוב, אתה צורק על הילדים שלך, מקלל אותם ליד אנשים, אומרים, איזה מין דתיים אלה, תראה איזה, איך הם מתנהגים. כל מיני מעשים מכוערים, שגורמים לאנשים לא להתקרב לדת בגללך, זה נקרא חילול השם. למשל, שאתה מחלל שבת, למה קוראים לזה מחלל שבת? כי השבת היא קודש, כתוב, קדושים תהיו כי קדוש אני. וכתוב שצריכים לשמור שבת, אותי בני וביניכם. הרי מה אומרים בקידוש? ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. ברית עולם, רבותיי, ברית עולם. ברית לנצח נצחים, ל-100 מיליארד שנה, ל-700 מיליארד שנה, למיליון מיליארד שנה, לנצח. זה אף פעם לא מפסיק הברית הזאת. העולם הזה ייגמר, ויהיה הרבה אחריו, והברית הזאת זה מה שמחבר אותך לבורא עולם. ואומר, זה פסוק בתורה, 12 פעמים זה מופיע, כדי להראות לך כמה זה חשוב. ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. זה ההסכם בינינו, זה הסימן שאתה שייך לי. ומה כתוב מיד אחרי זה? מחלליה מות יומת, מות יומת. מה זה מחלליה? אלה ששבת בשבילם זה יום חול. הופכים את השבת ליום חול. נוסעים כרגיל, עובדים כרגיל, חשמל, מברירים אש, מדליקים סיגריות, תופרים, כותבים, טלפונים, חשמל, כל הדברים האלה, זה מחלליה. שבת בשבילו זה יום חול לכל דבר. נוסע, פיקניקים, ים, עניינים, כל הדברים האלה, על זה מדובר. מחלליה, אלה שמחללים את השבת, מות יומת. יומת לנצח נצחים בעולם הבא, כותב הרמב״ם. ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. עכשיו, בן אדם שעד היום חילל שבת, וסוף סוף מתעורר ומפסיק, מה עם כל האלף שבתות שהוא חילל עד היום? 2,000, כמה שכל אחד לפי גילו. חייבים לקבל על זה איסורים. אבל כמו שאמרתי, האיסורים האלה יכולים להתהפך על זה שאתה עמל בתורה ובחסד ובתפילות ותהילים, אז ממירים לך את זה בדברי קדושה. אבל על חילול השם אפילו איסורים לא מוחקים. אפילו שמו אותך באושוויץ 5 שנים, הנאצים בועטים בך,
יורקים עליך, מרעיבים אותך, הורגים לך את המשפחה, לא עלינו. כל האיסורים שעברו אבותינו שם בגרמניה ובפולין, לא מוכל חילול השם אחד. תראו כמה זה חמור. לעשות עבירות שיודעים שאתה יהודי ברחוב, ואנשים נגעלים מההתנהגות שלך. נורא והיום. זה פחד פחדים. זה הרמב״ם כותב. על חילול השם לא מתחפר עד יום המיטה. ויש עוד עבירה אחת שקראנו אותה בשבת, בפרשת ניצבים. משה רבנו אומר לעם ישראל, זה ביום פטירתו. היום הוא בן 120 שנה. לא קעתה עינו ולא נס לכו. וילך משה, משה הולך נפרד מכל העם, זה ביום פטירתו. מה אומר משה? אומר אל העם, פן יש פה איש או אישה, או משפחה, או שבט, שאומר, שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך. במילים אחרות, אני עכשיו מדבר לכם, אליכם מוסר, מזהיר אתכם מה לא לעשות, כי אני עומד לעזוב אתכם, עד היום טיפלתי בכם, הייתי המנהיג, הייתי הרועה שלכם. עכשיו אני עולה לשמיים, אני משאיר לכם צוואה, כמו אב דתי שמשאיר צוואה לבנים שלו, תעשה ככה, אל תעשה ככה. טוב, משה מדבר אליהם, מה הוא אומר? אומר, אם יש כאן מישהו שליבו פונה מאת השם ללכת אחרי אלוהי נחר, אחרי אלוהים אחרים, אחרי התרבויות של הגויים, אחרי כל מיני אמונות תפלות, אחרי הכסף, אחרי השטויות, אחרי האוניברסיטה שלו, כל אחד והשטויות שלו. משה אומר, עכשיו שאני מטיף לכם מוסר, אם יש כאן מישהו שחושב, עזוב, זה לא נוגע לי, זה לא מפחיד אותי. הפנאט הזה שבא לדבר, לא עושה עליי רושם. שלום יהיה לי, אני מסודר, כי בשרירות ליבי אלך, כמו שמקבצים את השריר, אדם כשעורף, כי בשרירות ליבי אלך. מה ממשיך הפסוק ואומר? לא, לא יובה השם סלוח לו. אדם כזה, הקדוש ברוך הוא, לעולם לא יסכים למחול לו. מה זה לא לעולם? הוא כבר 20 שנה בוכה על זה. לעולם, זה פסוק, זה לא אני כתבתי את התורה. מה שכתוב, לא מתווכחים. לא יובה השם סלוח לו. מי שגאוותן, מי שחושב שהרבנים והדרשנים הם לא בשבילי, זה סתם, זה לא מזיז לי. אני בשלי. אני יודע מה טוב. ושמדברים איתו, לא רק שהוא לא נכנע, לא רק שהוא לא משפיל את הגאווה שלו, לא רק שלא נשבר לו הלב, לא רק שהוא לא בוש ונחלם ואומר, וואו, כל מה שהרב אמר הערב זה עליי מדובר. אני המחלל שבת, אני הגנב, אני העצלן, אני עושה חילול השם, אני. מי שאמיתי יודע מה הוא עושה. אז לא רק שהוא לא מקבל אחריות, לא רק שהוא לא בוש ונחלם, לא רק שהוא לא עושה עירורים, עכשיו אני חייב להשתנות, אני חייב להפסיק, אני מזרע של קדושים, כל סבותיי, בין בהם תימנים, בין בלא, כל סבותיי, כולם היו קדושים, היו מוכנים למות כדי לא לחלל שבת, היו מוכנים למות כדי לא לאכול טרף. איזה תימני לפני 100 שנה היה מוכן לאכול אוכל במסעדות הטרפות פה? איזה מהם היה אוכל את מה שמגישים פה בתל אביב? מי היה מוכן לעשות את הדברים שעושים פה אנשים? איזה אישה מהדור הקודם של הסבתות שלכם הייתה מוכנה ללכת בלי בגדים ברחובות כמו בהמה, כמו שהולכות פה מיליון נשים ביום? הרי היית בא לסבתא שלך מתימן או מרוקו או איראן או לא יודע מאיפה, סוריה, ואומר לה, אני אתן לך עכשיו מיליון דולר, תלכי פעם אחת עם מכנס קצר ושרבולים קצרים. לא מדבר על מחשופים כבר, סתם, רק בגדים קצרים. הסבתות שלנו היו מסתכלות עליך כאילו נפלת מהחלל. מה, אתה נורמלי? אני אלך בחוץ, יראה שערה מראשי? אני אראה מילימטר מהגוף שלי? איפה היה כזה דבר? אלא גידלו פה דור של כופרים, שלא מכירים את התורה, כל הזמן עסוקים פה בלהסניא את התורה על העם, כל הזמן מלכלכים פה על הרבנים, כל התוכניות בערוצים השמאלניים זה הכל נגד הדת, והפרופוגנדה הזאת, התעמולה הזאת, עובדת. כמו שהיטלר ימח שמו עשה פרופוגנדה והסית מיליוני גרמנים פתאום שכולם היו מעוניינים להרוג אותנו, גם היום יש כאן הסתה אנטישמית. אני לא צריך לספר לכם, ראיתם מה הולך פה באוטובוסים ובכל מיני מקומות.
והרבה מהאנשים הם כלי דעת, בשנייה תופסים להם את המוח ומאפנטים אותם להפוך לסונים. אמנם יש אנשים עם ראש על הכתפיים, הם לא מהר מתפתים, הם יודעים שיש כאן תעמולה שקרית, יודעים, מכירים, הם יודעים לא לצפות הרבה מערוצי השמאל ומכל התעמולה שלהם, אבל לא כולם, יש הרבה נאיבים. ויש אנשים, אתה רואה בשפת גוף שלהם, שהם רואים אדם עם כיפה על הראש, הם מזדעזעים. לא רק שהם לא שמחים לראות אדם כזה, מזדעזעים. אתה רואה את כל הגוף שלהם בהוויות. למה? מילאו להם את הראש נגד היהדות, נגד הדת. ומה שמצחיק פה, שזה בעצם מאוד עצוב, שהרבה מהם לא יודעים את ההיסטוריה של המדינה. ששואלים היום את החילונים של היום, מי הקים את מדינת ישראל? מה הם אומרים? אנחנו. אנחנו, אבותינו, סבותינו. אנחנו הקמנו את המדינה. תחזרו מאיפה שבאתם. ככה הם אומרים לחרדים. ומה האמת? מי באמת הקים את המדינה? מי הקים את המדינה? אך ורק החרדים. חרדים מאירופה ועוד 5,000 תימנים שעלו לארץ שנת 1880 עד 1882, 5,000 חרדים מתימן ועוד אלפים של חרדים מאירופה, ביניהם יואל משה סלומון, זרח ברנט, אריק איינשטיין, יש לו שיר עליהם, על כל, על כל המאגרים שבאו לכאן, עזבו את אירופה, כולם עם זקנים, פאות, כובעים שחורים, כולם חרדים מאירופה, באו לכאן, קנו כאן אדמות, ייבשו כאן את הביצות, הקימו את פתח תקווה, את ראשון לציון, את ראש פינה, ועוד 30 ומשהו עיירות. גדרה, כל העיירות העתיקות הם הקימו. ורק אחרי 35 שנה, שנת 1917, הגיעו לכאן כל הרוסים והפולנים הקומוניסטים שונאי השם. רק אחרי זה הם באו, שכבר היה כאן תשתית, שהחרדים ייבשו פה את הביצות, שנטעו פה עצי אקליפטוס, ששתו את כל הביצות, כי לפני זה היה פה מלאריה. כל מי שהיה בא לפה תוך שבועיים היה מת. איתוש היה עוקץ אותו, חום גבוה והוא מת. שחפת, קדחת, כל המחלות האלה שהיו פה. אבל שבאו אותם אלה, הם לא ידעו חקלאות. השתמשו בערבים שהיו פה. לפני שהם באו, הערבים לא חשבו על זה. הם נטעו פה אקליפטוסים, ששתו פה את כל הביצות, והתחילו להקים כאן עיירות, והשתמשו בערבים כשומרים. זה מה שהיה פה. והקימו כאן את כל התשתית. כל מה שאתם רואים היום במדינה זה הכל בזכות החרדים. אם לא היו חרדים, ציונים, שאוהבים את ארץ הקודש, מבטרים על הנוחיות שלהם באירופה, ובאים לכאן, כולל ה-5,000 תימנים שבאו, לא הייתה מדינת ישראל קמה לעולם. אז כמובן, לא רק שאין הכרת הטוב לחרדים שבזכותם הם באו לפה, כל שונאי התורה, אלא עוד מסלפים את ההיסטוריה. לכו מאיפה שבאתם, אנחנו הקמנו את המדינה, מה אתם עשיתם? הבנתם מה קורה פה? אז הכל מעוות. כל החינוך שנתנו פה לילדים ואני בתוכם, הכל היה מעוות. לימדו על המעל יואל משה סלומון, זוכר את זה, שיעור אזרחות. לימדו על זרח ברנט, לימדו על שטמפרר וכל האחרים, אבל מעולם, מעולם לא אמרו שהם היו חרדים. את הפרט הזה תמיד החביאו. אף פעם לא אמרו בבתי ספר שהם היו חרדים שבאו והקימו את ארץ הקודש. והיום הביאו לכאן מעל מיליון גויים מאוקראינה ורוסיה, שחלק מהם מלכתחילה שונאי ישראל, יש להם צלבי קרס על הגוף, והם אנטישמים גדולים מאוד, כי במדינות האלה האנטישמיות היא הכי חמורה שיש. באוקראינה, האוקראינים רצחו קרוב ל2 מיליון יהודים, וכל אלה שרצחו יהודים הם אלילים באוקראינה. יש פסלים שלהם בכל מיני מקומות. למשל, הגרמנים הנאצים, אין בגרמניה שום פסל של נאצים, אין רחובות שקרוי על שם היטלר או אייכמן, אין כזה דבר. הממשלה הגרמנית העבירה חוק שמי שגזען הוא צפוי לשנות מאסר. מאוד מאוד רוצים למחוק את כל הרקורד הזה של השואה. שהם מתביישים בעבר שלהם, שהם הגיעו לכזה שפל. אבל האוקראינים מתגאים בזה. מתגאים בזה. לקח 70 שנה עד שהקדוש ברוך הוא התחיל להכות בהם מכה אחרי מכה.
אבל זה דבר שהם עד היום, הם אף פעם לא הורידו את הפסלים, הם משפחים את אלה שרצחו יהודים. זאת אומרת, אתם רואים שחלק מהעם הזה, האוקראינים, הביאים אותם לפה. מה אתה חושב, שבגלל שהם באו לישראל הם יהפכו את הדעות שלהם? הם שונאי יהודים. הם שונאי יהודים, הם גדלו על אנטישמית עמוקה מאוד של מאות שנים. הביאו מעל מיליון כאלה לפה. למה הביאו אותם לפה, אתם יודעים? בגלל שהיה תנועה חזקה מאוד של החזרה בתשובה, והחרדים התרבו, נהיה פתאום מיליון בעלי תשובה, הם נכנסו ללחץ, אמרו עוד 20 שנה, הדתיים והחרדים ביחד יהפכו פה לרוב. הם השתלטו על המדינה, ואנחנו החילונים, מה יהיה לנו? יקפו עלינו לשמור שבת, יקפו על אנשים שלנו להתלבש צנוע, הם כבר פחדו ממה עומד להיות. אמרו בוא נייבא לפה הרבה הרבה כאלה שונאי דת, קומוניסטים, נרוויח עוד 50 שנה. הביאו לכאן מעל מיליון איש, ונתנו להם ככה לחיות פה, וזה מה שקרה. זו המציאות. ומה אתם חושבים יקרה? אם עכשיו עוד יחזרו הרבה בתשובה וזה, עוד פעם יביאו עוד 10,000, עוד 20,000. בכל פעם יביאו לכאן אנשים זרים לארץ, העיקר שיהיה כאן רוב חילוני. למה? שחס וחלילה לא נהיה מדינת יהודים. אתם רואים בעצמכם מה קורה עכשיו עם כל הרפורמה וכל זה. בשום פנים ואופן הם לא מוכנים שהבג"ץ יאבד את הכוח שלו ואת השלטון פה. למה? כי עד היום החזקנו את הדתיים ברצפה. הם לא יכלו להרים ראש. כל דבר שהם רצו להעביר, מיד הבג"ץ מבטל, רצים מיד לבג"ץ. הבג"ץ שלנו, ברגע שהבג"ץ לא יהיה שלהם, הלכה להם השלטון. כי זה, עד היום זה באמת לא היה משנה מי בשלטון. ממשלת ימין, ממשלת שמאל. זה סתם אשליה הכל. הממשלה היא בובה, היא לא מחליטה על כלום. ברגע שיושב הדיקטטור הגדול אהרון ברק והוא מחליט מסקנה סופית מה יהיה ומה לא יהיה, המדינה היא דיקטטורה. עכשיו שרוצים להתפטר מהדיקטטורה הם למדו שיטה, צועקים דמוקרטיה. מה דמוקרטיה? אתם הדיקטטורה. אבל הכל כאן הפוך, וזו המציאות. אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, כל מה שקורה פה עכשיו כתוב בפרטי פרטים בספר הזוהר לפני 2000 שנה. מתואר בדיוק מה יהיה פה באחרית הימים. כתוב באחרית ימים, אחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי ערב רב. שונאי השם, שונאי הדת, שישתלטו על כל מוסדות המדינה. ככה הזוהר דיבר על זה לפני 2000 שנה. מי הם צאצאי הערב רב? שיצאו ממצרים, באו הרבה מצרים למשה, אנחנו רוצים להצטרף לעם ישראל. ראינו את הניסים שבורא עולם עשה לכם, לא רוצים להישאר פה במצרים. תצרף אותנו לעם ישראל. משה על דעת עצמו צרף אותם לעם ישראל. אומר הזוהר, בכל דור ודור אנחנו נסבול מהם. בכל דור ודור הם יעשו לנו צרות. בכל דור ודור הם יבגדו בנו. בכל דור ודור הם ישתפו פעולה עם האויב מבחוץ. עד הדור האחרון שבו הם השתלטו לגמרי על הארץ. והיום אתה רואה בעצמך שהם שולטים בכל הבתי משפט, שולטים בבג"ץ, שולטים בכל הצבא, שולטים בכל המשטרה, שולטים בכל העיתונים, שולטים כמעט בכל הערוצים, הכל שלהם. שום דבר אפשר לעשות בלי לבקש מהם רשות או להתחנחן בפניהם. אפילו רוצים להעביר חוק, ממשלה שנבחרה, צוחקים עליך. מי אתה בכלל? בחרו בנו, הם צוחקים, הם מתגלגלים מצחוק בחדרי חדרים. מי אלה חושבים לשנות לנו פה חוקים? אין עם מי לדבר ולא יעזור שום דבר, לא יריב לוין ולא ההוא ולא זה, שום דבר לא יעזור. אבל עם כל הצער שבדבר, הזוהר מתאר בסוף מה יהיה בסוף איתם. הזוהר אומר, אחרי כל הצער והאיסורים שנעבור איתם, יבוא המשיח והם יצאו להילחם במשיח. הם יהיו אחוזי עמוק, אחוזי בעלה. מה? יש כזה דבר משיח? החרדים החשוכים האלה צדקו? מה, הוא באמת מגיע עכשיו מהר הזיתים לרחבת הכותל? בשום פנים ואופן לא נאפשר את זה. כולם מהר להגיע לכותל. היום מבינים שזה נכתב בזוהר לפני 2000 שנה, לא היה ברור בדיוק איך כולם תוך שעה יגיעו לכותל. לא לשכוח, הזוהר נכתב בדור שלא היה חשמל, לא היה טלוויזיה, לא היה טלפונים, לא היה עיתונים, לא היה כלום. איך כולם ידעו להגיע? כל הרשעים יגיעו ברגע לכותל? איך זה יהיה? היום מבינים איך.
עם כל הערוצי הטלפונים וזה, בשנייה, מפרסמים, תוך שעה, הסעות, כמו שהם עושים את ההפגנות, מביאים 100,000 בשנייה, טק טק טק, למחרת 100,000 איש באים. כולם יגיעו לרחבת הכותל להילחם במשיח, לא צחוק. ואז כתוב שהוא בא, הם חושבים שזה בן אדם, ילכו, ירביצו לו, ידחפו אותו, מה באת, למה אתה בא להפריע? כתוב בזוהר וגם בנביאים, שהוא מתחיל להגיד פסוקים, והם כולם עולים באש, שורפם בהבל פיו. כולם, כל אלה שונאי הדת, בשנייה נדלקים כלפיד. זה יהיה הסוף. מתי זה יהיה? יכול להיות עוד שנה, יכול להיות עוד חודשיים, יכול להיות עוד 5 שנים, זה רק השם יודע. אנחנו כבר בדור של אחרית הימים, זה כבר 34 שנה. העולם הוא נקצב ל-6,000 שנה. תחלקו 6,000 ל-24 חלקים, כל חלק זה 250 שנה. עכשיו, העולם הוא קצוב ל-6,000 שנה, 1,000 שנה כנגד כל יום בבריאה. אלוקים ברא את העולם בשישה ימים, ביום השביעי שבת וינפש, כנגד כל יום בבריאה, הוא שם כאן 1,000 שנה בעולם החומר. כי יום בעיניך כ-1,000 כתוב. יום אחד של השם בבריאה, כ-1,000 שנים בעולם הזה. ואז, אנחנו כבר עברנו את יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. 5,000 שנה כבר עברו. ועכשיו איזה שנה אנחנו? 5,784. אוטוטו. אז עכשיו, 5,750 זה 23 חלקים, נכון? 23 כפול 250 זה 5,750. מ-5,750 שעבר כבר, עברנו עוד 34 שנים כבר. נכנסנו לרבע האחרון של היום האחרון. 23 רבעים עברו. 4 רבעים של יום ראשון, 4 רבעים של יום שני, 4 רבעים של שלישי, רביעי, חמישי, כולם עברו. מתוך היום השישי, 3 רבעים עברו, שזה 750 שנה. נכנסנו לרבע האחרון בבריאה שבו יהיו כל הניסים, גוג ומגוג, ביאת משיח, תחיית המתים, כל מה שכתוב בנביאים. וכמה זמן אנחנו כבר בתקופה הזאת? 34 שנים. כי אנחנו 5,784. 34 שנה, אנחנו כבר ברגע האחרון, וזה נקרא סוף הימים, אחרית הימים. ויש נבואה שבאחרית הימים, כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר, וישלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. לקראת הסוף, אני אשליך רעב בעולם, שכל בן אדם ובן אדם, יתעניין ברוחניות. חלק להיות צדיק, חלק להילחם בדת. אבל כולם ידברו מסביב לדת. שימו לב, בכל העולם, גם הגויים, התעוררות כזאת ב-34 שנים. לפני 34 שנים לא היה כאן 1,000 בעלי תשובה. בתוך 34 שנים, מהרגע שהתחילה הנבואה, יש כאן 1,000,000 בעלי תשובה. מאיפה זה בא? הכל, הקדוש ברוך הוא זרק רעב ללחם, פתאום אנשים התחילו להתעניין. פתאום מקשיבים לסרטונים, פתאום לקחו דיסקים, פתאום USB, פתאום משתנים, פתאום אתה רואה, הישיבות התמלאו. כל זה מצד אחד. מצד שני, אלה שהיו מסורתיים ירדו לגמרי ונהיו השם ירחם כמו גויים גמורים. לכן רבותיי, אנחנו ברגעים האחרונים עכשיו. זה עוד שנה, עוד 5, אבל זה מתקרב לסוף. ולכן מי שיש לו שכל בקודקודו, יבין שעוד לא נשאר זמן, הוא משחק באש. קודם כל עכשיו, עוד 5 ימים זה יום הדין. אם לא עכשיו ומתי? אתה רוצה להיכנס ליום הדין מחלל שבת? אתה רוצה להיכנס ליום הדין שפגעת בכל כך הרבה אנשים ולא התנצלת בפני אף אחד מהם? אתה רוצה להיכנס ליום הדין שאתה מענה ומבזה את אשתך כל יום? אתה רוצה להיכנס ליום הדין שאתה מענה את הילדים שלך? אתה רוצה להיכנס ליום הדין שאתה בוגד ומורד בהורים שלך? אתה רוצה להיכנס ליום הדין שאתה בוגד ועושה כל מיני עבירות וכל מיני סטיות למיניהם? זה מה שאתה רוצה? להיכנס ככה למשפט? אלא אדם חכם עכשיו צריך להתעורר
להגיד היום בלילה לפני שהוא נרדם, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ולדבר אחרי זה עם בורא עולם. ריבונו של עולם, אני בן שלך, כתבת בתורה, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, קדושים תהיו כקדוש אני. אנחנו צאצאים של אברהם, יצחק ויעקב, אתה אוהב אותנו, בחרת בנו מכל העמים. אני בן שלך, בן בני, אשכנזי, ספרדי, תימני, לא משנה. אני רוצה להתקרב אליך, תעזור לי להתקרב אליך. תשלח לי את הספרים המתאימים, שלח לי את הקלטות המתאימות, שלח לי את הרב המתאים, תכוון אותי. אני בסך הכל מבקש ממך, תעזור לי להידבק בך. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מי שדבק בהשם, כל מקום בתורה שכתוב חיים, על מה מדובר? חיים של הגוף או חיים של הנשמה? רק ורק על הנשמה. שרוצים לדבר על הגוף, כתוב על בשרו, בשר, בשר, בשר. ויגווה כל בשר. שרוצים לדבר על גופות, התורה קוראת לזה בשר. שמדברים על חיים, מדובר כאן על חיים של הנשמה. אני אלמד אתכם סוד מהסידור של ראש השנה וכיפור. גם בעשרת ימי תשובה, אתם יודעים, אומרים המלך הקדוש, המלך המשפט, הכל זה מלך, להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו. אם אתם יודעים, יש ארבע תוספות בתפילה, בתפילת 18, בעשרת ימי תשובה, יש זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר החיים למענך אלוהים חיים, מי כמוך אב הרחמן זוכר יצוריו ברחמים לחיים, ויש בסוף משתנה, השתיים האחרונים כתוב חיים טובים, בשניים הראשונים כתוב זוכרנו לחיים, רק חיים, בשניים האחרונים כתוב חיים טובים, מי יודע למה? תגיד בכולם חיים טובים, מה? יותר טוב לא? מאשר לכתוב רק חיים. התשובה היא, השתיים הראשונים זה מתחילת התפילה עד המלך הקדוש, שזה הקטע הכי חשוב. שם על מה מדברים, כל הקטע הזה, הכל רוחני, הכל שם רוחני. ולכן אומרים זוכרנו לחיים, לא חיים בעולם הזה, שטויות. זה כל יום מבקשים בתפילה. מדובר כאן חיי הנצח, חיי העולם הבא. לכן לא אומרים טובים, כי שם זה ודאי טוב. אין רע שם, הכל מושלם. אין יצר הרע שם, אין... זהו. מי שזכה לחיי העולם הבא, אין יותר טוב מזה. יושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מה זה זיו השכינה? בעולם הזה אי אפשר להבין, אבל כל בר דעת מבין שאין דבר יותר גדול מליהנות מזיו השכינה. יכול להיות משהו בעולם הזה יותר טוב מזה? ודאי שלא. זה מבינים. מה זה בדיוק? אנחנו אין לנו את היכולת להבין, כי אנחנו בעולם חומרי. אבל זה הנאה רוחנית שאין דוגמתה. יושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם. עכשיו, שניים הראשונים זוכרנו לחיים, מי חמוך אב הרחמן, טוב. אחרי זה מה כתוב? חיים טובים. בסוף מבקשים על חיים בעולם הזה. פרנסה, בריאות, כל הדברים האלה. אבל השניים הראשונים מדובר על חיי הנצח. הגמרא במסכת ראש השנה אומרת ראש השנה ספרי חיים ומתים נפתחים. מיד נשאלת השאלה, ספרי חיים נפתחים כי הם עומדים למשפט, בודקים מה הם עשו השנה. אבל למה ספרי מתים נפתחים? יש עכשיו איזה צדיק כבר 100 שנה בגן עדן, פותחים בראש השנה את התיק שלו, למה? הוא כבר נגזר עליו גן עדן, ומי שרשע נגזר עליו גיהנום או כף הקלע עוד יותר גרוע. אז מה יועיל עכשיו לפתוח את התיק של הרשע? כבר מת, מזמן. מה עכשיו פותחים את התיק שלו בראש השנה? מה פותחים את התיק של הצדיק? ומה פותחים את התיק של הרשע? שומעים או לא? אומרים רבותיי, שימו לב, כתוב בנביא ירמיה שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם כפרי מעלליו, לא לפי מעשיו, לפי הפירות שיוצאים מהמעשים שלו. מחזר את היהודי אחד בתשובה. עכשיו היהודי הזה, הוא לא, זה לא רק הוא, זה הבנים שלו, נכדים שלו, נינים שלו, אולי הוא גם יחזיר איזה עשרה על הדרך,
וגם הבנים שלהם והנכדים שלהם, כל המצוות שהם עושים, הכל בא לך לחשבון. פתחת בית כנסת, באים, מתפללים, לומדים פה תורה, כל מה שעושים פה נכנס לך לחשבון. גם אחרי שנפטרת, קמת בית כנסת והלכת לעולמך. כל ראש השנה פותחים את התיק לחשב כמה מצוות חייבים לך על הבית כנסת שפתחת. כמה מצוות חייבים לך על הישיבה שפתחת. זאת אומרת, כל שנה ושנה מוסיפים לך עוד ועוד שכר. או עונש. פתחת דיסקוטק בתל אביב, באים בחורים, בחורות, עושים מסורי קרת, סמים, זנות, כל מיני גילוי עריות, דברים נוראים שם, נשים נשואות, כל מיני דברים שמה שהולך שם, ועוד חילולי שבת, וחילולי חגים, ומה לא, ואוכל לא כשר שמגישים שם. כל מה שקורה שם חייב להיכנס לך לחשבון. כל העונשים של כל האנשים, הכל עליך. לכן, אדם יכול לקנות את עולמו ברגע אחד, פתח ישיבה, פתח ארגון לקירוב יהודים, קנה את עולמו. פתח דיסקוטק, פתח איזה מסעדה חוף הים בשבת, איבד את עולמו. עכשיו, שימו לב, פותחים את הספרים ומחליטים כמה כל אדם ואדם יקבל. הגמרא ממשיכה ואומרת, צדיקים נחתמים מיד לאלתר לחיים, רשעים נחתמים מיד למוות, בינוניים עומדים ותלויים בין ראש השנה ליום כיפור. עשו תשובה, נחתמים לחיים. לא עשו תשובה, נחתמים למוות. הבנתם את הגמרא? עברית די פשוטה. אבל יש כאן בעיה גדולה מאוד. ודאי שלא הבנתם נכון את הגמרא. אם אתם חושבים שמדובר פה על חיים בעולם הזה, טעות בידכם. אחרי יום כיפור, 80% מהעם הזה מחלל שבת. לפי התורה, מחלל שבת מות יומת. עכשיו הם עמדו למשפט, לא עשו תשובה, ממשיכים לחלל שבת. גם שבת תשובה הם חיללו. ואם כיפור נופל על שבת, גם נוסעים באוטו. גם מדליקים טלוויזיה, גם מדליקים סיגריה, מחללים בכיפור. אז הם לא עשו תשובה. אז לפי זה היה צריך 80% ליפול למות במוצא כיפור. כתוב, רשעים נחתמים מיד למוות. אבל אני לא רואה רשעים מתים מיד ביום כיפור, אחד מאלף אפילו לא. פה ושם, זה קורה גם לצדיקים. ואם כתוב, הצדיקים נחתמים מיד לחיים, מה, לא ראינו שמיד אחרי כיפור יום יומיים כל מיני צדיקים נפטרים מן העולם? או שנפטרים בעשרת ימי תשובה? עכשיו ביני לבינכם, החכמים שכתבו את התלמוד, מסכת ראש השנה, מה, הם עיוורים? מה, הם לא יודעים מה שכל טמבל יודע היום? מה, הם לא ראו שצדיקים, חלק מהם נפטרים בין ראש השנה לכיפור? ראו. לא ראו שכל הרשעים ממשיכים לחגוג גם אחרי כיפור? לא נחתמו למוות. אז מה הם כותבים לנו דברים בגמרא שבמציאות זה בדיוק ההפך? נכון? שאלה טובה? התשובה ודאי שזה לא ההפך. אתה פשוט לא מבין מה הם מדברים. הם לא מדברים בכלל על העולם הזה. אומרים עכשיו אחרי כיפור, אם חזרת בתשובה, נחתמת לחיים. זאת אומרת, אם השנה אתה מת, אתה הולך למקום של חיי עולם. מה כותבים על הקברים? תף, נקודה, נון, נקודה, צדיק, נקודה, בית, נקודה, היי. מה זה? תהה, נשמתו, צרורה, בצרור החיים. איזה חיים? הוא מת. הורידו אותו עכשיו לקבר. מה החיים? איזה חיים? ודאי שמדובר פה על חיי נצח. תהה נשמתו של הנפטר הזה, שהיא תזכה להידבק בכל הנשמות של הצדיקים במקום של החיים, חיי עולם. וחיי עולם נטע בתוכנו. מה אומרים בברכה? שנתן לנו את תורתו, תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. לא חיים של 70 שנה. קיים חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. בקיצור רבותיי, מי שעשה תשובה, מי שצדיק, ראש השנה כתבו אותו לחיים. אם אתה נפטר, אתה הולך לגן עדן. אם אתה רשע, מיד אין לך שום סיכוי. אבל אם אתה בינוני, ועכשיו עשרת ימי תשובה, עשית תשובה, באת, למדת תורה, נתת צדקה, חרדת על העבירות, קיבלת על עצמך כל מיני קבלות,
היית בינוני, איתת את הכף לקו זכות. יש כאלה מתאים את הכף לקו חובה, כמו שכתוב בנביא, עוונותיכם היתו. העוונות שעשיתם היתו אתכם ללא ללא עלינו למוות. וכתוב בנביא יחזקאל, בשוב הרשע מרשעותו, בשוב הרשע מרשעותו, לא תזכרנה לו כל העבירות שעשה, ובשוב הצדיק מצדקתו, גם לא יזכר לו שום דבר מהצדיקות שלו. בסוף, מה שנקרא חזר בשאלה. אבל הנביא אומר שם עוד משהו. אתה כי הזהרת רשע ולא שב מרשעותו. מה זה רשע? לא אדם רע. אדם טוב לב, אהוב על הציבור, כל הקהילה מתה עליו, תורם, לב נדיב, ספר בדיחות, כולם מכבדים אותו. איך אומרים? המסמר של הקהילה. אבל מחלל שבת, עושה במכונית, מעשן, מתגלח בתער, אוכל במסעדות לא כשרות. בן אדם עם לב זהב, אבל עושה איסורים מהתורה במזיד. יודע שאסור לאכול חזיר ואוכל. יודע שאסור לאכול בשר בסתם מסעדות ואוכל. יודע שאסור להכניס את הילדים שלו בבית ספר חילוני שירצחו להם שם את הנשמות ויהפכו אותם לסוטים ויחיקפו עליהם את כל אלה שבאים לדבר ולהטיף לילדים שיהיו כמותם. הוא יודע את כל זה, הוא רואה את זה, מריצים את זה באינטרנט. אין יום שאני לא מקבל קטעים שאנשים מצלמים בבת הספר פה מה עושים פה לילדים, והוא שולח בכל זאת הילדים שלו לשם. אז הוא יודע שאסור לעשות את זה, אבל הוא עושה את זה במזיד, לא בשוגג, זה לא איזה אחד שלא יודע. הוא ממילא, אדם שעושה את הדברים האלה נקרא רשע. שוב, לא להתבלבל בין רע לרשע. רע זה אדם רע עם לב אכזר, אלים, מרביץ, מקלל, גונב, אונס, זה נקרא רע. אדם רע, יש אנשים רעים, לב אכזר. רוב היהודים הם לא ככה. חוץ מהערב רב אלה שעושים את כל הבלגן, אבל העמך ישראל, אפילו חלק מהשמאלנים, לא כולם רעים, יש כאלה מדומיינים, מספרים להם כל מיני סיפורים והם מאמינים. מלבד הערב רב, כל היהודים יש להם לב יהודי, רק צריך ללמד אותם ושיבינו מה זה החיים, מה זה תכלית החיים, מה זה תורה, איך יודעים שהתורה זה מבורא עולם, צריכים ללמד אותם את הדברים האלה. אבל אומר הנביא, אתה כי הזהרת רשע ולא שב מרשעותו, הוא ברשעתו ימות ואתה את נפשך הצלת. מי הבין? מי הבין מה פירוש הפסוק? זה נביא, זה מבורא עולם, זה לא צחוק. כתוב בספר יחזקאל. הקדוש ברוך הוא אומר לכל אחד, אתה צריך להזהיר את היהודים לא לעשות עבירות. הוכח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אתה צריך להוכיח את החוטאים שיפסיקו. בדרכי נועם, לא במלחמות, לא באיומים. בדרכי נועם, איך אומרים? education, חינוך. לחנך אותם מחדש, הם לא למדו תורה, מסכנים. שמה ההורים שלהם, שמו אותם בבתי ספר של גויים, וחינכו אותם להיות קומוניסטים, סוציאליסטים, זהו זה. הם לא יודעים מה זה יהדות, כלום, אין להם מושג. ראיתם את נשיא בית המשפט העליון, אהרון ברק, ראיתם את הרעיון שלו? מדבר איתו הבן אדם פעם ראשונה בחיים, הוא שם תפילין, הוא לא יודע להגיד שמה ישראל. בן אדם בן 90, נשיא הפקולטה למשפטים, פרופסור בהרווארד, אחד מהשלוש אוניברסיטאות הכי יוקרתיות בעולם, הכל הוא למד, כלום הוא לא למד ביהדות. הוא לא יודע להגיד שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כלום. בסוף הוא אומר, אני מצר על זה שלא למדתי יהדות. שאל אותו הכתב, ישראל מוגדרת מדינה יהודית דמוקרטית. איזה מן השניים אתה מתחבר יותר, ליהודית או לדמוקרטית? ראיתם את הרעיון או לא? אמר לדמוקרטית, אין לי ידע ביהדות, לא למדתי יהדות. לא למדת יהדות ופסקת עשרות פסיקות נגד היהדות, איך זה ייתכן? אתה לא יודע מה זה יהדות ותמיד הלכת נגד היהדות? תמיד הלכת נגד היהודים שומרי המצוות? תמיד הפלת גזרות על שומרי המצוות? איזה מין אמת יש לך?
יבואו אליי עכשיו שני מוסלמים ויריבו על איזה דין בקוראן, ואני לא מבין, לא יודע קוראן, לא למדתי את כל הדינים שלהם, ואני נטפל לאחד ומצדיק את השני, זה פייר? למה אתה כל כך עוין? אתה מבין מה אנחנו מתווכחים? לא. אתה מבין מה הדין פה בספר? לא. למדת קוראן? לא. אז למה אתה נגד? אין יותר טיפשות מזאת, אין יותר טיפשות מזאת. אבל זה לא רק הוא, זה כל השופטים בארץ, אלפים, בשיטה, תמיד הכל נגד הדת, תמיד. למה? כי זה חלק מהכללה. אחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. לא יעזור לך כלום, כל הכתבים מלאים בארס ורעל. אתה צריך לראות שאתה בא לרעיון אצלם, איזה נוכלים, איך הם חותכים, איך הם מסלפים. 5 דקות לפני השידור הראשיר הם כבר מספיקים לחתוך את כל מה שאמרת ולהצמיד דברים אחרים ולשים כותרת שקרית תעמולה בדיוק כמו שהייתה בגרמניה הנאצית. העיקר להשחיר כמה שרק אפשר את הדרשנים. כמה שאתה דרשן יותר מפורסם, יותר כמובן נתפלים אליך. יש דרשנים עדינים, לא מזיקים, לא מדברים חזק, לא מדברים נגד השקרים שלהם, לא תוקפים אותם, עוזבים אותם בשקט. אל תתחיל, לא נתחיל איתך. אבל בא אחד כמוני, מדבר, כל הזמן איומים, חקירות בלאו, באים אליי, לוקחים אותי לחקירות, כמו בגסטאפו. וזה, מוצאים לי את כל החומר מהטלפון, מהמחשב, מכניסים אותי כאילו לפחדים. אם אתה נבח יותר מדי, אנחנו ניכנס בך, תזהר. כמו שהיה הקג'בה. הם אומרים שזה דמוקרטיה פה. איזה דמוקרטיה? מה דמוקרטיה? למשל, אם אחד התלמידים שלי פעם אמר, בתורה כתוב שעל משכבי זכר יש עונש מוות בסקילה וקראת לנשמה. לא עברה שעה. הוא כתב את זה בפייסבוק. תוך שעה באו לו חוקרים לבית. דווקא לא, תוך שעה יש להם תוכנות שמחפשות מילות מפתח. למשל, שמת באותו דף הומו ושמת מוות, מיד הם אומרים זה מסוכן, זה עוד ילך לעשות איזה משהו במצעד התועבה. מיד באים לך חוקרים הביתה, תן את הטלפון, תן את המחשב, אל תגיע מחר למצעד התועבה. מה זה? מדינה חופשית, אתם תגידו לי איפה ללכת? אנחנו לא אומרים לך כלום, אנחנו מציעים לך, אל תתעסק איתנו, לא כדאי לך לבוא. רק מטומטם ילך, אתה, לא, אתה מתחיל איתם, אתה לא תגמור איתם. ולא רק זה, אחרי המצעד המתואב הם מחזירים לו את המכשירים, דרבלק שלא נצטרך לבוא אליך עוד פעם. וכל שנה, עד היום, כבר עבר, לא יודע, זה 8 שנים מאז, יום לפני, מתקשרים אליו. אתה יודע מה יש מחר, נכון? אתה זוכר מה אמרנו לך, שלא תופיע בשום פנים ואופן. מה, אתם עובדים בשבילהם? אני לא מבין. לא ראיתי מעולם ששונאי החרדים שכותבים מוות לחרדים, תחזרו לתאי הגזים, נמאסתם, צריכים ככה לעשות לחרדים, וככה וזה, היטלר לא גמר את העבודה, האינטרנט מלא בסינה. לא ראיתי שאף אחד מהם מקבל ביקור. בואי נע, למה אתה מדבר נגד חרדים? זה מיליון איש פה, זה 2 מיליון איש. מה אתה מסית פה לרצח? שום דבר, זה אין בעיה. אין מה לעשות. ככה נגזר עלינו. עבדים משלו בנו, פורק אין מי אדם. אנשים שלא יודעים א' ב', לא יודעים אפילו לקרוא לשון הקודש. בוגרי אוניברסיטאות לא יודעים לקרוא עברית. באים לי כאלה דוקטורים לשיעור, מנבלים נגד הדת. אני אומר להם, תגיד לי, אתם קראתם פעם בחיים שלכם את התורה? פעם אחת. אתם יודעים מה כתוב שם? לא. אז איך אתם מדברים 20 שנה נגד התורה ולא קראתם אותה מעולם? שמענו, קראנו מאמרים, זה, כך. ככה באים להתווכח? אין לך שום ידע בספר ואתה מתנף עליו בלי סוף? מילא היית קורא את הכל ואז כותב, כתוב כך וכך, כתוב כך וכך, זה לא מקובל, זה נגד, זה בעד, בסדר, מבין. איך אפשר להביע ביקורת על דבר שאין לך אפילו אחוז מושג מהו? התשובה, ברור שזה הכל אג'נדה, רק כמה שיותר לבטל את שמירת המצוות. לא מעניין אותנו הדת, לא רוצים פה צניעות, לא רוצים פה נישואים לפי הרבנות, רוצים להתחתן עם גויים, רוצים חמץ בפסח, רוצים תחבורה ציבורית בשבת, רוצים שכולם ילכו לצבא לסגור את כל הישיבות,
סגור את כל הבתי כנסת, תבטל את כל המקוואות, תבטל את כל הכשרויות, ואז נהיה מבסוטים. לא רוצים דת פה. עכשיו, הקטע האבסורדי פה הוא כזה, שימו לב. במדינת ישראל, עד לרגע זה, בכוונה אני אומר עד לרגע זה, כי גם זה זמני. עד לרגע זה יש חוק חילוני, שאי אפשר לתבוע אנשים שמצטטים מהמקורות. דוגמה, מחלל שבת מות יומת, זה יכול להתפרש כהסתה לרצח. אתה אומר שצריכים להרוג את החילונים כי הם לא שומרי שבת? לא, זה לא אני אומר, זה הרמב״ם כתב. זה הלכה בשולחן ערוך, כתוב בגמרא. אם אתה בא אליי, אתה בעצם שופט את הגמרא. אתה שופט את רבי שמעון בר יוחאי, את רבי עקיבא, את משה רבנו. לא אותי. אני שחק כל קריין, מה אתה רוצה ממני? אז אתה צריך להחליט. אם אתה רוצה לבטל את היתר ללמוד תורה ויהדות במדינת ישראל, אז אנחנו מגיעים לתקיפת היוונים. היוונים הלכו פה, עשו שמירה שאף אחד לא ילמד תורה. לא הסכימו. מי שנתפס לומד תורה, הרגו אותו. ומי שנהיה כמותם חילוני, מתייוון, נתנו לו צ'ופרים. כמעט כולם התייוונו, היה יהודה, מכבי ואחיו, והם נשארו ונלחמו עד הסוף, והשם עשה להם את נס חנוכה. אבל יש כאן אבסורד. מצד אחד הם אומרים, מותר לך ללמד תורה ויהדות, מותר ללמד קוראן, מותר ללמד נצרות וכל דת אחרת, כל מי שיצטט מספרי המקורות הקדומים, אי אפשר לתבוע אותו. מצד שני, כשזה מגיע לקוראן, הם מכבדים את החוק. אף פעם לא תובעים מוסלמי שקורא איזה משהו מהקוראן, למשל כתוב שם שצריכים לחפש את היהודים מאחרי העצים ולרוצץ להם את הגולגולת. שהעץ יצעק, הנה יהודי מסריח, מתחבא פה מאחריי, בואו מהר ותהרגו אותו. הם מלמדים את זה כל שבוע במסגדים, בבתי ספר. לא עושים שום דבר, מעולם לא נעצר אף מטיף. למה? הוא אומר לך, מה אתה רוצה? עורך דין שלו מיד יגיד, זה חוק במדינה. מותר לצטט מהמקורות. טוב, נצרות, אותו דבר. יהדות, סיפור אחר לגמרי. כל מה שאתה מצטט פרשת השבוע, שולחים אותך לחקירות. באים לך לחקירות, מה אמרת? טוב, אנחנו נחליט אם להגיש נגדך כתב אישום. על מה? על זה שאתה מלמד על פנחס שהרג את זמרי. מה אתה רומז? שמי שהולך עם גויה צריכים להרוג אותו? זה הסתה לרצח. הפרקליטות תחליט אם לא אם להגיש נגדך כתב אישום או לא. עכשיו עורכי דין זה עשרות אלפי דולרים, זה לא צחוק. אפילו שזה בדיחה. כולם יודעים שזה בדיחה. אפילו החוקר צוחק. אבל זה לא מעניין אותם. ככה השם גזר עלינו. באחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי ערב רב. יש פוליטיקאים טובים, מנסים להציל את המצב. המלחמה שלהם נועדה לכישלון מראש. אבל בסוף כל אלה ישלמו ביוקר. אבל עד שישלמו ביוקר, אנחנו נסבול את העול שלהם עלינו. ואני רוצה רק לסיים, רבותיי, לקרוא לכם את דברי הרמב״ם, ובזה סיימנו להיום. איזה תשובה גמורה. מה זה נחשב תשובה? שבן אדם עובר הרבה עבירות. ניוף, חילול שבת, טריפות, גנבות, כל העבירות האלה. עכשיו הוא קיבל על עצמו, אני מפסיק עם עבירה פלונית. בוא נקרא לזה כרגע בחורות. הוא הולך עושה איסורי קראת עם בחורות. כל בחורה רווקה היא נידה, היא לא תובלת במקווה. יש לו חברה אחרי חודש, עוד חברה אחרי שבועיים, עוד חברה, ככה במשך שנים 50 חברות, כל פעם שהוא איתם זה איסור קראת, זה יותר גרוע מלשכב עם אמא שלו. לא יודעים את זה החילונים. יש לו חברה, אפילו מסורתים, נשק מזוזה, בא לסליחות, יש לו חברה, הוא בא עם החברה שלו לסליחות. אני רואה את זה לילה לילה, תראו איך ככה הם קוראים את הסליחות, והוא הולך איתה אחרי זה, אחרי הסליחות, והוא הולך עושה איתה איסור קראת. כתוב, ערוות אמך לא תגלה, אמך היא. ערוות דודתך לא תגלה, ערוות אחותך לא תגלה, ערוות אשת אביך לא תגלה. בפרשת אחרי מות יש רשימה שלמה של עריות. לא תגלה, לא תגלה, לא תגלה. הכוונה שלא תגיע איתה למצב אינטימי. והנה, כשזה מגיע לאישה בנידה,
שלא, היא קיבלה מחזור, התנקתה ולא טבלה עדיין, נשאר עליה תומת הנידה, זה לא לכלוך, אין לה שום לכלוך, היא נקייה ומצוחצחת ובשמים וקרמים, זה לא שייך לניקיון בכלל, זה תומה רוחנית, זה כמו שאדם נגע בגופת מת, הוא נטמעת ממת, הוא לא התלכלך, הגוף שלו נקי לגמרי, הוא יצא מהמקלחת, זה תומה רוחנית, שומעים? ואז רבותיי, שימו לב, בתורה כתוב, ואלישע בנידת אומתה לא תקרב לגלות ערוותה. לא כתוב לא תגלה ערוותה כמו בכל שאר העריות. לא תקרב. יש פה עוד עזרה. אשתך, אל תתקרב אליה, אל תחליף איתה דבר מיד ליד. אל תשנו באותה מיטה, לא חיבוקים, לא נשיקות. כבוד הרב, אנחנו יודעים שאסור. אנחנו לא נעבור על איסור קראת, אל תהיה גיבור. חיבוק, נישוק, פתאום יצר הרע, בום, נפלת. זה נקרא איסור קראת. אז עכשיו הרמב״ם מביא דוגמה, שימו לב. אומר, איזו תשובה גמורה, זה שבא לידו דבר שעבר בו ואפשר בידו לעשות. היית רגיל לעשות את העבירה, יש לך חברה, היית עושה את העבירות, עזבת, פרשת, הלכת לישיבה, אחרי חודשיים אתה חוזר לשכונה לשבת, להורים. והנה החברה השכנה, היא שם, והתחילה לחייך לך, מה נשמע איציק, איך בישיבה, התגעגעת אליי, געגעתי אליך, בוא תגיד שלום להורים, אמא שלי עשתה קובה לשבת, בוא. היצר הרע מתחיל להידלק, הוא אוהב אותה, הוא רק עזב אותה, מן שהוא מבין שזה סורי קראת. מתחיל לדפוק לו הראש עכשיו, וואו, מה קורה פה, שימו לב מה אומר הרמב״ם. ואפשר בידו לעשות, בשנייה הוא יכול ללכת לחזור ולעשות איתה עבירה עכשיו, הוא פרש ולא עשה מפני התשובה. לא בגלל שהוא נהיה זקן עם מקל, הוא לא יכול כבר לקיים יחסים, לא. או שחלילה נהיה נכה משותק על כיסא גלגלים וכבר אין לו יכולת. לא בגלל זה, אלא שימו לב, לא מהירה ולא מכישלון כוח. כיצד? הרי שבא על אישה בעבירה ולאחר זמן התייחד עמה והוא עומד באהבתו בה, מאוהב בה עדיין, ובכוח גופו, הכוונה יש לו תאווה אליה, ובמדינה שעבר בה באותו מקום הוא פרש ולא עבר, זהו בעל תשובה גמור. אבל במה? בעניין של הבחורה, של נידה, בגזל הוא צריך לעשות תשובה, חילולי שבת, צריך לעשות תשובה, ביטול תורה, צריך לעשות תשובה, כל עבירה ועבירה צריכה תשובה. אחר כך רבותיי, ומהי התשובה? שיעזוב, זה רמב״ם, אני קורא לכם רמב״ם, שיעזוב החוטא חטאו ויסירנו ממחשבתו, נקה את הראש מכל מה שהיית עושה, ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד. זהו, אני לא חוזר לעבירה הזאת יותר. שנאמר, יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותם. מה זה תשובה? רשע עוזב את המעשים שגרמו לו להיקרא רשע. וכן יתנחם על שעבר, מתחרט על מה שעשה. שנאמר, אחרי שובי ניחמתי, ואחרי הודעי ספקתי על ירך, ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. שאם עכשיו היו צריכים להביא עד שיעיד עליך, כשמחו היה בא ואומר, אני מעיד שהוא לא יחזור לחלל שבת, היהודי הזה, שהוא לא יחזור לגילוי הראיות ולכל שאר הדברים. וכמובן צריכים וידועים בתפילות, אשמנו, בגדנו וכו'. ודבר אחרון להיום, מדרכי התשובה. מה, איך חוזרים בתשובה? הרבה שואלים אותי, בוא נראה, אני רוצה לחזור, אבל תגיד לי איך. הנה, אני קורא לכם, מדרכי התשובה, להיות עכשיו צועק תמיד לפני השם בבכי ובתחנונים. לא חייב לצעוק צעקות רמות, אלא מעומק הלב, אתה לבד בחדר, בוכה להשם, אני מצטער, אני מתבייש, כל כך עשיתי רע, תעזור לי לצאת מזה, תעזור לי להתקרב אליך, תעזור לי להפסיק עם כל מה שאני עושה, תן לי כוחות להתגבר על היצר הרע. דרך השווא להיות צועק תמיד לפני השם בבכי ובתחנונים,
ועושה צדקה כפי כוחו. עשיר צריך לתת המון צדקות. צדקה תציל ממוות, זה לא צחוק. ואני נותן לפי יכולתו. הוא מתרחק הרבה מן הדבר שחטא בו. הוא משנה שמו. איך קוראים לך? נמרוד. מה זה נמרוד? נמרוד זה אחד הרשעים הכי גדולים שהיו בהיסטוריה. מי קרא לך נמרוד? ההורים שלו לא ידעו מי זה נמרוד. תאר לך שהיו קוראים לו אדולף. לא יודעים, לא יודעים מי זה נמרוד. אחד שמרד בקדוש ברוך הוא. בקיצור, תחליף שם, תביא לעצמך שם יהודי. אני לא אותו האיש שעשה את אותם מעשים. משנה מעשיו כולם לטובה ולדרך ישרה. הוא גולה ממקומו שגלות מחפרת אבון וגורמת לו להיות ענב ושפל רוח. אחד הדברים שמאוד עוזרים לתשובה שהיא תצליח זה לגלות, לרדת לגלות. הגלות גומרת לך על הגאווה. למה? אתה גר בעיר שלך, במושב שלך. נגיד שאתה פה בגדרה, 30-40 שנה, כולם מכבדים אותך בבית כנסת, עושים לך כבוד, אתה כבר נשיא הקהילה, כולם מכירים אותך. עכשיו עשית עבירות, אתה עכשיו גולה לחוץ לארץ. נחתת באיזה מדינה, אף אחד לא יודע מי אתה, אף אחד לא מכבד אותך, הכל אתה צריך להתחיל מאפס. מאפס. כל מה שבנית, אין, אף אחד לא מכבד אותך, כל ילד שם מתחצף אליך. אתה אומר, אני הייתי שם מלך, מתייחסים אליי כמו אפס פה. טוב מאוד. הגאווה שלך מושפלת. זה ילמד אותך להיות ענב. אמר לי פעם איזה רב גדול, אתה צריך להגיע בחייך למדרגה שלא משנה לך. כשמשפחים אותך, או שמגדפים אותך, או מקללים אותך, או מאחלים לך למות, או שמברכים אותך ומשפחים אותך ומברכים אותך שתצליח ותגדל, בין במשפחים אותך ובין במגדפים אותך, לא זה צריך לעניין אותך ולא זה צריך לעניין אותך. צריך לעניין אותך רק דבר אחד, מי יודע מה? יפה מאוד, שניכם צודקים, גם אתה גם הוא. אבל זה מה שאני התכוונתי. כל מה שאתה צריך לעניין אותך זה מה השם חושב עליי. זהו. רב בן ציון אבא שאול זצ"ל בא איזה אדמו"ר חסידי פעם. וליד הרב בן ציון פתח בשפחים, גאון הגאונים. ובאמת כל השפחים היו אמת. הצדיק הגדול, המקובל האלוקי, מה זה מחמאות. הוא מזמין את הרב בן ציון לדבר. אז שהרב בן ציון עלה לדבר, הוא אומר, עזוב כבוד הרב, הכל מה שאמרת כלם פאדי. רק השאלה מה מתוך זה יגידו עליי בשמיים. פה כל אחד מחלק שבחים. צדיק הגדול, יש גם כאלה צועקים, ביבי הצדיק, ביבי מלך ישראל, אוכל סרטנים בשבת מול המצלמות, ואומרים לו צדיק. צדיק אוכל סרטנים? צדיק מחלל שבת? אני לא מאחל לו רע, אני מאוד אשמח אם היום אחד הוא ישמור מצוות וישמור כשרות, אבל יש אנשים שהראש שלהם מעוות, הם לא יודעים מה זה צדיק ולא יודעים מה זה רשע, לא יודעים מה זה איש טוב, מה זה איש רע, לא יודעים. הכל אצלם מבולבל, כל זה נובע מבורות, מזה שלא לומדים, מי שלא לומד לא יודע כלום, מי שלא יודע כלום עושה עבירות כל יום, כי הוא לא יודע ממה להיזהר, גם לא יודע איך לשמור את המצוות נכון. הוא לא יודע איך לשמור את המצוות נכון. ואז ממילא לכל יום הוא אוגר עוד ועוד קופת שרצים, עד שחס וחלילה מגיע לשמיים ומקבל את הפצצה של החיים שלו. לכן אני ממליץ לכל אחד ואחד מכם שהגעתם כאן הלילה, לעשות הלילה עוד, מהיום, חשבון נפש, לקבל על עצמו, להשתנות. מי שלא שומר שבת מיד יגיד זהו זה, אני לא מחלל יותר, במיוחד השבת הזאת, יום הדין, לחלל שבת ביום הדין, איזה חוצפה זאת. שבתות אחרות זה לא יום הדין, זה עדיין אתה מחלל את האות עם הקדוש ברוך הוא, את הברית, אתה מורד בבורא עולם, אבל ביום הדין, בתוך בית המשפט, אתה יורק לשופט בפרצוף, מילא שאתה רחוק, השופט שמע שאתה מרחל עליו, נו, שאתה מצפצף עליו, נו,
אתה בא בפרצוף שלו בתוך הבית המשפט, בזמן שהוא שופט אותך, אתה בא ויורק לו בפנים. יש חוצפה יותר גדולה מזאת. וזה לא מרוע, רבותיי. אני אומר לכם, אני יודע שרוב החילונים זה לא מרוע. זה ממש אין להם הבנה בכלל מה זה שבת. אם היו יודעים שהעונש של מחלל שבת יותר גרוע מהעונש של רוצח בתורה, היו מסכימים לחלל שבת? הרי הרבה מהם לא מסכימים לרצוח. אז איך הם מסכימים לחלל שבת? רוצח זה סעיף, שבת זה סקילה. רוצח נשאר יהודי, מחלל שבת נחשב גוי בשמיים. הרי הוא כגוי לכל דבר. אפילו בית קברות יהודי אסור לקבור אותו. צריך לקבור אותו בחלקה של שומרי שבת כמו גוי. אסור להרבב בין שומרי שבת למחללי שבת. זה ביזיון גדול לשומרי השבת בעולם הבא, שקברו ביניהם מחלל שבת. ואם בטעות עשו כזה דבר, חייבים לפתוח את הקבר ולהוציא אותו משם. כי הוא נחשב לגוי, הוא נפטר כגוי. חלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. שאבא שלי עליו השלום נפטר בבית קברות ברחובות, שהם הולכים לפי ההלכה, זה לא בית קברות אזרחי של הממשלה, בית קברות שלפי ההלכה. אמרו לגיסי, אני עוד הייתי באמריקה, הייתי מחפש טיסה לבוא, אמרו לגיסי, אתה צריך להביא מכתב מרב שהוא היה שומר שבת, אם לא, אנחנו קוברים אותו בחלקה של הגויים, חללי שבת. הוא לא יכול להיקבר בחלקה של שומרי שבת. אתה צריך להביא מכתב מרב שמכיר שהוא היה שומר שבת. רב שאנחנו מכירים. למה? כי מקיימים את ההלכה. ולא רק זה, רבותיי, אני עכשיו אגיד לכם משהו שבחלומות שלכם לא חלמתם שתשמעו אי פעם. ואני מבטיח לכם שזה הפעם הראשונה והאחרונה שגם תשמעו את זה, כי אין עוד רב בעולם שמעיז להגיד את זה. אין. לא שמעתי מעולם. בישיבות אומרים את זה, לומדים בישיבות. כולם שם חזקים בדת. אבל לקהל של מתחזקים וחילונים, לאף אחד אין את האומץ להגיד את זה. אבל אני עושה את זה לשם שמיים, אני רוצה להעיר את האנשים, שיבינו מה חומרת מצבם אם הם עדיין מחללי שבת. כתוב, אין קוברים צדיק עם רשע, זה הסברתי. ואין קוברים רשע גדול עם רשע קטן. מה הפירוש? יש אדם שהוא רשע במעשים קטנים, הוא לא כזה רשע גדול, רשע קטן. ויש רשע גדול. למה? במה מדובר? יש, בזמנם כולם היו שומרי שבת. כולם, עד משה מנדלסון לא היה מחלל שבת בעולם. כל המדינות, היהודים כולם שמרו שבת. עד שהתחיל משה מנדלסון את תנועת ההשכלה לפני 230 שנה. זה מה שנקרא רפורמים. הם כבר 11-12 דורות מתבוללים. כל מי שאימא שלו רפורמית הוא בחזקת גוי. כולם. כל מי שאומר לך מרפורם ג'ו, אין כזה דבר רפורם ג'ו. צריכים לדון אותו כגוי. צריך להתחתן איתו, צריך גיור מספק, אסור לשתות מהיד שלו את היין, כלום. הוא נחשב לגוי לכל דבר. אז עכשיו שימו לב מה קורה פה. כתוב, אז כולם היו שומרי שבת, אבל לפעמים היו רוצחים. ראובן ושימו רבו מכות, שימו נחתן לו איזה מקל על הראש, מת. עכשיו מביאים אותו להוצאה להורג. רוצחים, הורגים אותם בסייף. עכשיו הוציאו אותו להורג, בטעות, שימו לב רבותיי, בטעות, היה איזה אחד מחלל שבת, יש מחלקה של רוצחים, כל הרוצחים היו שומרי שבת, הלכו מכות, ברגע של ריתחה, אחד הרג את השני, הוא עכשיו נקבר במחלקה של רוצחים, אבל כל הרוצחים שומרי שבת, ובטעות קברו ביניהם מחלל שבת שהוא לא רוצח, בטעות, הרוצחים צועקים בשמיים, זה לא פייר מה שעושים פה. תוציאו את הפושע הזה מבינינו. פותחים את הקבר שלו ומוציאים אותו משם ומעבירים אותו למחלקה של פושעים יותר גדולים. כי ככה השם אמר, שמחלל שבת רוצח אותי. רוצח אנשים. הוא ייתן את הדין על זה, ודאי. אף אחד לא נמלט מהשם. אבל מי שמחלל שבת הוא הכפוי טובה הכי גדול שיש בעולם. אני נותן לו חמצן, משתמש בזה נגדי. נותן לו כסף, משתמש בזה נגדי. נותן לו מכונית, נוסע בה נגדי בשבת. נותן לו בית, כל הבית חשמל ואש בשבת. נותן לו אישה, מסתובבת בלי בגדים ברחובות. נותן לו ילדים, שם אותם בבית ספר, השפן קיבל נזלת. שולח אותם למצעדי תועבה.
כל מיני דברים שאנשים עושים. כל מה שאני נותן לך, אתה לוקח, לא אומר תודה, לא מעריך, ומשתמש במה שנתתי בך להילחם בי. יש יותר פשע מזה? מי היה מעיז לעשות את זה למלך בשר ודם? אם היית חי במדינה על מלך סעודיה, נגיד שבאת לשם, מלך סעודיה נותן לך קצבה שבועית, כסף, בית, אוטו, הכל, שידך לך איזה יהודיה גם, הכל. בכסף שהוא נותן לך, אתה תולה שלטים נגדו. צריכים לתלות את מלך סעודיה. בכסף שהוא נותן לך, אתה מדפיס פליירים ותולה. יש יותר מורד מזה? זה המחללי שבת של היום. הקדוש ברוך הוא נותן להם הכל, ומה הם עושים? משתמשים בזה נגדו. ואין להם רגע של חרטה, רגע של בושה, כלום. איך אפשר כזה דבר? ושוב אני חוזר, אני בטוח שכמעט כולם עושים את זה אך ורק מחוסר ידע. והראיה שכל מי שראה את הסרט שלי על שבת, כמעט כולם מיד מתחילים לשמור שבת. כמעט כולם, באחוזים גבוהים מאוד. אנשים אומרים לי, תודה, אם אני הייתי יודע רבע מהדברים שאתה אמרת בסרט, מזמן הייתי שומר שבת. בחיים שלי לא הייתי מעיז לחלל שבת אם הייתי יודע שזה יותר חמור מרצח. אם הייתי יודע שאני נחשב לגוי בעיני בורא עולם, אני הייתי מחלל שבת? מה, אני רוצה למות כגוי? אני כל כך גאה ביהדות שלי. אבל אנשים לא יודעים. כל מה שאמרתי לכם פה הערב, רבותיי, מילה אחת היא לא ממני. שלא תגידו, הוא אמר, הוא. אני כלום, אני הדבר שמביא את הדואר. הדואר נשלח לך מבורא עולם, אני סך הכל הבאתי אותו לפה הלילה. זהו, קראתי לכם מה כתוב. לא אמרתי לכם שום דבר מדעתי, לא המצאתי לכם צ'יזבטים, מה שאמרתי לכם על הרוצחים, על הכל אמת. הכל כתוב, הכל כתוב בשולחן ערוך גם. זה לא צחוק, על רוצח אין קראת. רוצח יש עונש מוות, אבל אין לו קראת לנשמה, לא כתוב ונחרטה הנפש. מחלל שבת כתוב גם סקילה וגם קראת. אין מה להשוות בכלל. כל הסנקציות שיש הם נגד המחלל שבת. כמעט ואין שום סנקציות נגד הרוצח. למה? כי הוא פושע גדול, אבל לא מתקרב למחלל שבת. אתם מבינים מה קורה פה? אז לכן, כל מי שיושב פה עכשיו, ועדיין לא 100% שומר שבת, יום שישי הזה התכונן, יכין חלות, סעודה לחג, סעודה לשבת, יין לקידוש, נטרל את כל החשמל, יש שעוני שבת, זה צ'יק צ'ק, זה כמה שקלים, כל אחד, ידליק, יכבד את האורות, יכוון עם המזגנים, תחבר את זה לחשמל עם שעון שבת, שידלק, יכבד, זה לא בעיה. הכל קל. וישמור את השבת, ויבוא לבית כנסת, זה יום הדין, זה לא צחוק. החזנים פותחים את הלב, זה תפילה של יום ראש השנה. גם שבת, גם ראש השנה, שיא הקדושה. גם אותו דבר יעשה בכיפור, כל נדרי, התרת נדרים, כל התפילות. וחשוב, רבותיי, אתם רוצים שנה טובה בשנה הבאה, או חס וחלילה שנה שחורה, חס ושלום. לכן, אם אין אני לי מי לי, אני רק יכול להציל את עצמי. לא יכול לסמוך על אף אחד אחר שיעשה את העבודה בשבילי. אני שובר את ליבי בתשובה, אני מתחנן להשם לרחמים, אני מבקש מחילה על כל מה שעשיתי, אני מקבל על עצמי להשתנות, להשתפר, וגם אם אני אקשל ויחזור לעבירות, עכשיו התשובה מתקבלת, היא נחשבת. כי השם יודע שאתה עושה את זה בלב שלם. עוד חודש תיקשל, תחלש, עוד פעם תחזור לסורך, זה דרך העולם. יצר הרע יודע מה הוא עושה. אבל עכשיו, לפני יום הדין, יחשב לך שחזרת בתשובה. אתם יודעים מה זה? ואני מסיים במשפט אחרון שהרמב״ם אומר, שימו לב, הלכות תשובה פרק זין הלכה זין. אמש, הוא מדבר על אחד לפני שחזר בתשובה. לפני שקיבל על עצמו. אמש היה סנוי. שימו לב, אל תיתנו לאף דרשן לבלבל אתכם ולהרים עליכם. לא יודע מה האינטרסים של חלק מהדרשנים לסלף את האמת, או שהם רוצים כבוד, או אהבה מהציבור, או כסף, או לא יודע מה. חלק מהם אולי יש להם לב רך, הם לא מסוגלים להגיד את האמת בפנים לאנשים, כי אנשים מתרעמים, הם לא בנויים ללחץ. בסדר, כל אחד והסיבות שלו. אני אדע אותם לכף זכות, אבל מה שכתוב, כתוב. ורמב״ם זה הלכה בשמיים, זה הלכות תשובה.
ככה נפסק להלכה. ומה הרמב״ם אומר? אמש, לפני שחזרת בתשובה, היה סנוי, שם שונא אותו, משוקץ. אתם יודעים מה זה משוקץ? שקץ על הרצפה, שקץ שדורכים עליו. משוקץ, מרוחק ותועבה. ארבע מילים הכי נוראיות שיש. אי אפשר להגיד יותר גרוע על בן אדם. זה כמו אבא שומר לבן שלו, שונא אותך, אתה שקץ בעיניי, תעוף לי מהעיניים, אל תתקרב לפה יותר, ואתה בשבילי תועבה כמו חתיכת צועה שנופלת בשירותים. מה אמור להרגיש הילד הזה עכשיו? נזרק ככה, אל תתקרב לפה. נורא והיום. אבל הילד הזה החליט לחזור בתשובה. ואמא, אני חוזר לאבא שלי בבקשת סליחה, ואני אעשה תשובה ואני אשתפר. דופק בדלת, אבא, אני לא מה שהייתי. הפסקתי עם השטויות, הפסקתי עם הסמים, הפסקתי עם הגנבות, הפסקתי, דיו, לא ידפקו לך יותר משטרה בדלת. אני בן אדם אחר, אני קם בבוקר בזמן, מתפלל, הולך לעבוד, תראה, תנסה אותי. האבא מכניס אותו, פתאום רואה, זה מלאך, זה לא מה שהיה. ממשיך הרמב״ם את דבריו ואומר, והיום הוא אהוב ורצוי וקרוב וידיד. יש מחמאות יותר גדולות מזה? אתמול היית סנוי, משוקץ, מתואב, השם לא יכול להסתכל עליך, אתה מורד בו כל יום, אתה כפוי טובה, אין לך בושה, אין לך חרטה, נורא והיום, פתאום באת לדרשה בגדרה, הדרשן זיזה עליך את המאיים, הרערת תשובה במהלך הדרשה, אמרת זהו זה, אני מפסיק עם החילולי שבת, אני לא אוכל יותר בכל מקום, מהיום ועלה רק מסעדות כשרות, סופרמרקט, רק דברים כשרים, בשר רק כשר, אם זה אישה, אני מתחילה להתלבש צנוע, אני לא בהמה, בהמות הולכות בלי בגדים. בת ישראל, בת של הקדוש ברוך הוא, חייבת להתלבש מכוסה קלאסי, כמו מלכת אנגליה. ראיתם את מלכת אנגליה פעם בבגדים פרוצים? גויה. היא מבינה שהיא מלכה, מלכה לא הולכת בבגדים קצרים, ארומה ברחוב. כל הבגדים שלה היו קלאסיים, ג'קטים, שמלות, מעולם לא ראית אותה עם איזה מכנס קצר או שרבולים קצרים. כי אני מלכה, בת ישראל היא הרבה יותר מהמלכה אליזבת, עם כל הכבוד לה, כן? זאת אומרת, עכשיו בן אדם הלילה עושה תשובה, מתחזק, הופך ממתואב לאהוב, מסנוי לרצוי, ממשוקץ לידיד. אתם יודעים מה זה ידיד? יד ויד, יוד, דלת זה יד, ביד יש 14 פרקים באצבעות. שלוש, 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 שלוש ושתיים, זה 14. יד שלוחצת יד, זה 14 פלוס 14, זה נהיה 28, גימטריה כוח. טובים השניים מן האחד. שניים ביחד יכולים להספיק הרבה יותר מאשר כל אחד לחוד. למה? זה עבודה משותפת, למשל, להרים שולחן, אחד לא יכול. אפילו יעבוד 100 שעות, הוא לא יוכל להרים את השולחן. שניים באים, מרימים. שניים יכולים לעשות את העבודה ברבע שעה, אחד ייקח לו שבוע, יגרור וזה. למה? שניים זה הרבה יותר מאחד פלוס אחד. וזה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו ידיד שלי, אתה בלחיצת יד איתי. אתמול היית זרוק, משוקץ, מרוחק, סנוי, לא יכול לראות אותך. ועכשיו פתאום התחלת לשמור שבת, התחלת לשים ציצית מתחת לבגדים, אתה מתחיל לבוא לסליחות, לתפילות, ראש השנה עשית כמו שצריך בלי לחלל. איזה שמחה יש בשמיים. הסבות התימנים שלך, המורים, שהיו יושבים על הרצפה ישיבה מזרחית, עם הגמרות בתימן. הגמרות היו כמו ספר תורה, לא היה מודפסות. המוסלמים גנבו להם הכל שהם יצאו מתימן. כל גמרה כזאת היום הייתה שווה מיליוני דולרים. אני לקחתי פעם איזה טרמפ תימני שבא מתימן למונסי. הסטמרים הביאו את התימנים לעיירה איפה שאני גר בניו יורק, כי הם פחדו שהציונים פה יעשו להם מה שעשו לשאר התימנים. אמרו, תבואו אלינו, ניתן לכם, אתם בתים, קהילות, הכל. ובאמת, כבר הם איזה 20 ומשהו שנה שם, באו ישירות מתימן, והם מדברים לשון, לא, היום הם כבר למדו יידיש, אבל הם מדברים לשון הקודש, לא עברית. הם לא יודעים עברית ציונית. הם מדברים כמו בתורה, כן. מהם אני למדתי שמעולם לא היה שם מחלל שבת, הם צחקו עליי ששאלתי, אומרים, השתגעת? איפה היה כזה דבר?
אין גם מציאות שיהודי יתבע יהודי אחר בבית משפט של גויים שם. כולם הולכים לאמורי. גם אם תלך, המוסלמי יגיד לך, מה באת אלינו? אתה יהודי, לך לשם. הבנתם? אז זה המציאות, רבותיי. הוא, אבא שלו, סבא שלו, זה הסבות שלכם. ככה הם היו בתימן. יושבים על הרצפה עם גלילים ולומדים גמרא מקלף, לא מהדפסה, קלף שעבר 500 שנה מאב לבן. יושבים ולומדים בתמימות, בלי תאוות, בלי מסכים, בלי אייפונים, בלי נשים ערומות בפנים כל היום, בלי אוכל לא כשר כל רגע, בלי כל הטלוויזיה השמאלנית והתעמולה הנוראית, הגזענית שלהם נגד הדת. זה לא היה בתימן. כל הילדים, היית רואה את הטהרה בפנים שלהם. אני, שלחו לי סרט של ילדים תימנים בתימן אצל המורי. אי אפשר שלא לפקוט. אתה רואה איזה 20 ילדים, איך הם במפתע תימני עתיק, איך הם לומדים, איזה תמימות יש לילדים, איזה קדושה. ומה עשו לדור הזה פה? אבל עוד לא מאוחר. כל עוד הנר דולק, אפשר עוד לתקן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.